לשתף. תכף אנחנו נדבר על זה, כי לדעתי אנחנו נמצאים עכשיו בשידור ערב טוב, וואו, איזה פורום, איזה פאנל. מה שלומכם, מה קורה? תראו איך פתאום ירדן קצת עליו, אל תדאגי, ירדן, אנחנו עדיין על אפס צופים, אבל תכף הם יתחילו לנהור אלינו בכמויות מאוד גדולות. אז בינתיים אתם יכולים להמשיך את הדיון הקודם, על מה גנץ דיבר. מה זה? לא, את לא צריכה באמת, אנחנו מקסימום משתפים, אתה יודע. לא, אני אשתף, אבל הוא אמר. קודם כל, לפני הכל, אני רואה שמאיה כבר הקדימה, בואו נראה, אני אעשה את זה גם, בואו נראה שאנחנו משודרים ונראים ונשמעים. הפעם אין לנו את קנית שאני תגיד לנו, כן, שומעים אתכם, רואים את זה יותר אחרי. הנה, תראו, מצטרף אלינו עכשיו עוד מישהו. יריב, הצטרפת פעם נוספת? נכנסת מהטלפון, לא? לא, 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 התכוונתי שתשתף. תכף אני אגיד לכם, תכף אני אגיד לכם. טוב, ערב טוב לכל הצופים שלנו המצטרפים עכשיו לקבוצת אמזון נונסטופ. אני יודע שזה ככה מראה מאוד מוזר ומפתיע. בדרך כלל אתם רגילים לראות אותי עם עוד איזושהי דמות, מקסימום שתי דמויות שמספרות לנו איזשהו משהו מאוד ממוקד בתחום כזה או אחר שקשור באופן עקיף או ישיר לאמזון. אבל היום אתם רואים ב... לייב שאני יכול להרשות לעצמי לקרוא לזה גם לייב חגיגי, את כל הפאנליסטים, את כל האנשים שיושבים מאחורי המקלדת ויוצרים את השיח, את התקשורת שקיימת אותנו בקבוצה כבר מעל לשנתיים, והחלטנו לעשות את זה ככה בסיוע של הרבעון הרביעי, רגע לפני הבלק פריידי, רגע לפני... פעמיים, אם אצל מישהו עדיין פתוח, כן, תודה. וכן, כל הדמויות של אמזון נונסטופ היום על מסך אחד, ייתנו לכם קצת טיפים בכל מיני נושאים שקשורים למקסום מחירות בתקופת החגים ובתקופת הבלק פריידי בכלל, וכמובן שאתם תוכלו להפנות אלינו שאלות באופן כללי, אבל יותר חשוב מזה, אתם תוכלו להכיר סוף סוף את האנשים, ולדעת מי זה האנשים האלה שעוזרים לכם, נותנים לכם שירות, מציעים לכם שירותים, ועונים לכם מאחורי המסך על המקלדת. ערב טוב אמזון נונסטופ, מה העניינים? מעולה. כולם אני רואה בהשתק. כולם בהלם. כולכם בהלם, וזה בסדר, אבל... רק שתדעו שעד שעלינו להפסיקו לדבר פה. כן, ככה זה תמיד. אז אנחנו ניתן עוד כמה דקות לכל המאחרים הקבועים שלנו, אני חושב שזו הזדמנות טובה, לתת לעוד אנשים ליהנות מהתוכן הזה, ולעשות שיתוף. בפרופילים האישיים שלכם, או בקבוצות הנוספות שאתם מנהלים, ללייב הזה כדי שעוד אנשים יראו אותו וישמעו אותו. כן, ניר, רצית להגיד משהו, זכות הדיבור אליך, אני בינתיים, אתה יודע, אני גבר, אני לא חושב שני דברים במקביל, אני בינתיים עושה שיתופים. אין בעיה, אני בסך הכל רציתי להגיד לך שאתה רגיל, באמת לפלטפורמה הזאת יש בן אדם אחד, אבל אתה גם שוכח שאתה גם עולה בימי חמישי הרבה פעמים, ושם אנחנו אמנם בזום, וטיפה נראה שונה, אבל בסך הכל נראה לי שאנחנו יכולים להסתדר עם ההבדלים של התוכנה הזאת. איגן גם טוען שהתוכנה הזאת היא הרבה יותר טובה מזום, אז אנחנו נלמד היום אם זה נכון או לא. לא, אמרתי שהיא יותר טובה, אמרתי שהיא יותר מתאימה למדיום, יותר מתאימה למדיום הקבוצתי, אני בטוח שזום כבודה במקומה מונח, בטוח ב-2020. זה אכן מה שאמרת, אתה צודק, התיקון נכון. יאללה, תענו. טוב, אז בואו נראה, מישהו בכלל כתב לנו ואמרנו ששומעים אותנו כמו שצריך, כן, מתי כותבת היי לכולם, אהלן, גל כותב ערב טוב לכולם, חנית כותבת ערב מצוין, חנית, את פה, את לא יכולה להיות בשני המקומות, בטח שאני יכולה. ודביר מימון, שלום לכולם, אני חושב שזה זמן מצוין לאחר שכולם יצטרפו, לקח איזושהי פרזנטציה להכיר את הדמויות שנמצאות פה בקבוצה הזאת, רק אני אוסיף עוד דמות אחת שנעלמה לנו, הנה היא גלעד. גלעד, אתה שומע אותנו? אני שומע אותך. אוקיי. שומעים אותך הרבה יותר טוב, אנחנו כבר נחזור אליך, כבר נגיע אליך. אז בואו נתחיל לקח איזושהי פרזנטציה ונכיר לכם את הדמויות של אמזון נונסטופ. בואו נתחיל מאחת ויחידה, חנית דואר שפר, מה שלומך? הכל מצוין. קצת מביך לי להיות פה, אני לא רגילה להיות בפרונט. כן, את לא רגילה, את רגילה להיות הזאת שסוגרת... המושכת בחוטים. המושכת בחוטים מאחורי המקלדת, אבל חנית, זאת האימא והאבא של הקבוצה הזאת, זאת שדואגת לכל הסדר, האדמיניסטרציה, ללייבים המדהימים, ולטפל אותנו, להוציא מאיתנו את המיטב, אז ערב טוב לחנית ותודה רבה. יריב, מה שלומך? אני רואה שאתה על השתק.
צדי המיוט. מעולה, ערב טוב. יריב, אתה יודע, אתה ככה לא מרבה להשתתף ביותר מדי לייבים, ואני חושב שאנשים מכירים אותך בעיקר בשם, ובזכות שירותים שלך שהם קיבלו, אתה יכול לספר על עצמך ככה במילה אחת או שתיים? אז בשנים האחרונות אני מצלם בעיקר באמזון, תראו מוצרים, מנסה להוציא את המוצרים שלכם יותר יפים פחות בצורה הטובה ביותר שלהם, כדי לשפר את המחירות, ואני חושב שלאט לאט הקהל מבין כמה זה חשוב, והנראות של המוצר ביחס לביסט, בהתחלה לא הייתה לזה הבנה, והיום זה שוק פורח, וזה משפר מחירות צלעים. צצה, מדהים. אז תודה בשם כולם ליריב, ונעבור עכשיו לניר ומאי הרבה, אמנם אתם ככה בקבוצה נמצאים במשבצות קצת שונות, אבל אתם לגמרי מקשה אחת וריבוע אחת על המסך הזה, אז בואו תציגו את עצמכם ותספרו על הקשר המשפחתי שלכם והמקצועי ביחדיו. הקשר המשפחתי, כן. קשר משפחתי, ואחר כך יש אמזון נונסטופ. אנחנו יושבים במשבצת פה של אמזון נונסטופ, על כל החתך הזה של בין הבנת, נקרא לזה, הפרודקט, על אלגוריתם מאחורה, כל מיני עניינים של בעיות ותקלות ואו חידושים. אתם לגמרי מקשה אחת. היא מומחית לכל הנושא של שיווק, עם דגש על כל העולמות בין של אמזון, וגם כל הדברים שמבחוץ, כמו סושיאל ועוד ועוד ועוד. פחות אוהבת שאני אומר את זה, אז אני יוצר באמצע. לא, בסדר. אושרה. אני חושב שאגב, זה רגע נכון, לפני שאנחנו עוברים הלאה, אנחנו רואים פה גם את החברים שלנו, שגל בטעות גרם לטליה להתלבש, לא נורא, אנחנו נעלה אתכם, אני מבטיח. אני בדיוק רושמת להם, כי היא מוזמנת לעלות ולשאול שאלה. בדיוק, אנחנו נעלה אתכם, אל תדאגו, אנחנו רגילים בזום שרואים את כולם. ושלום גם לכל השאר, כל האנשים, באמת הקבוצה הנפלאה הזאת. מדהים, תודה, ונעבור לרות ולורן, איך אגיד, היחידות והמיוחדות. או, יפה מאוד, איזה כיף לשמוע. אז גם אתכן המון מכירים והמון מספרים והמון מראים לי עבודות שלכם, וככה שמכן הולך כבר לפניכם, אבל אני לא יודע כמה אנשים נחשפו אליכם על הבמה הזאת לפחות, אז בואו תציגו את עצמכם במספר מילים, מה אתם עושות למי שלא מכיר, ועוד מעט אנחנו נתחיל לגעת בנושאים היותר מקצועיים, אני חושב שלכם דווקא יש הרבה ככה אינפוט לתת לקראת התקופה שמגיעה אלינו. אוקיי, אז אני רות. אני לורן. ואנחנו צמד חמד. אנחנו בעצם כותבות את כל התוכן, כל הקופי רייטינג לכל מה שקשור לכתיבה שיווקית אונליין לרבות אמזון, ועל כך אנחנו התכנסנו היום. יש לנו כבר הרבה מאוד שנות ניסיון גם בכתיבה ובכתיבה שיווקית במיוחד. ולפי המפתע גם אנגלית היא שפת אם. איך? או שומעים עדיין? עדיין שומעים. אני משתי מקומות שונים, כן? אתם מזהים את המפתעים השונים? אני יודעת. אני אתן לחבר'ה בקבוצה לכתוב מה הם חושבים על המפתח שלך. אני כן. את זורן עדיין לא שמענו. שאלה טובה, מישהו שיגלה יקבל פרס. אוקיי. אני לא מגלה פרס. מייל שיווקי ביוט ולורן על מי שמזהה את המפתח של רות. בדיוק, אבל צריכים לתת ללורן לדבר, אז דברי. מה יש לי? את כבר אמרת הכל. עוד מעט היא תדבר, אז אולי תזהו. מצוין. אז כותבות הליסטים שלנו רות ולורן, תודה רבה, ויש לנו גם היום כוכב אורח, כוכב, לא יודע אם להגיד, עולה בתעשייה, אלא כבר כוכב קיים, ירדן, רות האחת והיחידה, מה שלומך, ותודה שאת מצטרפת לנבחרת שלנו. תודה שצרפתם אותי, קודם כל. אני לא מזמן בתוך המסגרת שלכם, אני משתתפת בימי חמישי בלייב, בשואו של ניר, ומאוד מאוד נהנית מזה, ומוצאת את עצמי שם בענק. אני בעיקרון
מתעסקת גם באמזון, אבל אני יותר מתעסקת בתחום שנקרא קרוס פלטפורם ובפיתוח מותג. בעצם מה שאני עושה ברוב הפעמים זה בעצם עוזרת לאנשים ולעסקים לבנות את הברנד שלהם ולחבר לכל הפלטפורמות פלטפורמות המסחר שקיימות, אם זה האתר שלהם ואמזון וכל מה שבין לבין, זה הכל. מדהים. אז ברוכה הבאה, ירדן, תודה על הזמן שלך, וגלעד, פיירמן או פריימן, איך אמרנו אתמול? תתחיל אתה כבר. שנפתח את זה לדיון קבוצתי? ספידי פנס. כן, אולי תפתח את זה להטבעה פה. עוד חדר, אני חושב שמכירים קצת יותר טוב משאר הדמויות, לפחות מבחינה פרונטלית, כי אתה מופיע ומעט איתנו בלייבים, אבל עדיין, למי ששכח מי אתה ומה אתה עושה, תן לנו ככה איזשהו משפט. בסדר, אז אני הבעלים של V-Academy Philippines, כל ההתעסקות שלנו זה בהתאמה של עובדים וירטואליים מהפיליפינים למוכרי אמזון, שבעצם כל ההתעסקות והכיוון זה לתת פה עצות וטיפים לקהל אולי טיפה יותר מתקדם, שכבר עובד עם עובדים וירטואליים ורוצה לדעת איך למקסם את ההכנה לקראת החודש המטורף שלו. מדהים. טוב, אז חברים, מבחינתי אנחנו סיימנו, תודה רבה לכולם. לא באמת. היה קצר וקולע. היה קצר, קולע, מצוין. טוב, חברים, קודם כל לכל הצופים, תודה שהצטרפתם, תודה שככה פיניתם מהזמן שלכם. הלייב הזה הולך להיות פריסטייל לחלוטין. תכף אנחנו נתחיל קצת במתן טיפים, כל מיני כאלה, כמו שניר קורא לזה נאגטס, שאנחנו נזרוק לכם, בעצם נזרוק זה מילה פחות, אנחנו נעניק לכם כל מיני נאגטים כאלה, קטנים ויפים לקראת ה-Black Friday, ואתם מוזמנים באופן חופשי לחלוטין, לשאול אותנו שאלות, בין אם זה קשור בגרפיקה וצילום מוצר, בין אם זה קשור ב-EBC, בפוליסה, שיש לנו פה את ניר, ששמו הולך לפניו בכל מה שקשור לפוליסה, פרסום, PPC, מאיה, הכשרת עובדים לכל מיני מטרות, שיווק, ממש כל דבר שהוא קשור באופן ישיר או אפילו עקיף לאמזון, אתם מוזמנים לזרוק לנו את השאלות פה בצ'אט, ויותר מזה, כדי שאנחנו נייצר איזושהי אינטראקציה יותר אישית, מי שרוצה להשתתף איתנו בלייב, לשאול אותנו שאלות, לנהל פה איזשהו דיאלוג, או אפילו סתם לעלות ולדבר ולנהל מונולוג עם עצמו, הוא מוזמן לכתוב לחנית, זה בסדר שאני אשמיש אותך למטרה הזאת? אז הוא מוזמן לכתוב לחנית בפרטי, כי לא יכלת להגיד לי לא. ואנחנו נשלח ונעלה אתכם ללייב. טוב, חברים, מתנדבים, מי רוצה להתחיל ראשון ככה עם קצת נאגטס? גל רוצה לעלות. אני מושך אותו כבר כמה זמן. לא, אני מדבר מבחינתנו, מבחינת הפאנליסטים, מי רוצה להתחיל עם נאגטס? מבחינת שאלות אנחנו נפנה את הזמן הזה לכולם. רות ולורן, הם מציבים. לך באמצע. אוקיי, רות ולורן, בואו לא נגיד חמישה טיפים, כמו שתכננו, בואו נתחיל מטיפ אחד חזק. רגע, אני חייבת לומר, זה מזכיר לי את המשחק הזה במשבצת. כן. נכון. אולי זה עניין שלי. הם צעירים מדי. לא. למה? הם צעירים מדי. הם צעירים מדי. הם צעירים מדי. ערוץ אחד. מה, אנחנו מדברים על מגבילית המכות או משהו כזה? לא, אתה צעיר מדי. תודה. בכל מקרה, רות ולורן, השאלה הבאה מועברת, מופנית אליכן. אוקיי. בתור כאלה שעוסקות הרבה באופטימיזציה, מילות מפתח, מחקר לאופטימיזציה ובכלל כתיבת ליסטים. מה לדעתכן הטעות הנפוצה ביותר או הטיפ החזק ביותר שאתם יכולות לתת לקראת ה-Black Friday שמגיע אלינו לטובה? טוב, קשה לי להגיד אחד, אבל אתם חייבים לדעת שאופטימיזציה ליסטים תמיד צריך לעשות. מכיוון שאנחנו מתקרבים לבלאק פריידיי, ל-Q4, קריסמס וכל זה, עד רבה, מאוד מאוד חשוב שיהיה אופטימיזציה. ושאנחנו מדברים על אופטימיזציה לקראת התקופה הזאת, בעיקר מדברים על SEO, שזה קריטי עכשיו, שאנחנו נעשה כל מה שצריך כדי להעלות את הרנק, לא יודע. אני אזרוק פה מילים באנגלית, אני מתנצלת, אבל אתם כולכם... זה בסדר. אז חייבים להעלות את הרנקינג של של הליסט שלכם, שאנשים ימצאו אתכם בין כל המיליוני אנשים שמנסים למכור אותו מוצר, נכון? אז כדי לעשות את זה, צריך
לעשות קודם כל בליסט האופטימיזציה של מילות מפתח, זה הכי הכי חשוב מהכל. ומילות המפתח... יש לי שאלה, לצורך הדוגמה, ויש לי דף מחירה שרץ כבר במשך שנה, והוא מוכר סביר, הוא מוכר לא רע, אבל השנה אני רוצה לתת איזשהו פוש ולעבור ללבל הבא. עכשיו, אני לא יודע איפה הבעיה שלי, זאת אומרת, מה תוקע אותי, מה עוצר ביני לבין המעבר ללבל הבא. אולי זאת אופטימיזציה, אבל אולי בעצם כשאני אעשה עכשיו אופטימיזציה ואחליף מילות מפתח בתכנים, אני רק אעשה נזק. אז איך אתם יודעות בכלל אם שווה לגעת או לא לגעת בדף מחירה? איך אתם מאבחנות אם כרגע הרנקינג של הליסט הוא טוב או לא טוב? קודם כל צריך באמת לעשות A-B testing לדעתי, ולעשות את זה בצורה מאוד מדודה ומאוד איטית ומסודרת, ולא להתחיל לשנות שם הכל, כי אז ברגע שמשהו ישתנה לטוב או לרע, אנחנו לא יודע מאיפה, נכון? במדויק. צריך באמת להסתכל על הליסט. את חושבת, אני חושב אתכם ביחד, אנחנו עושים פה מין כזה קונגרס, אז המחשבות עולות ביחד וכולנו גם נחליט ביחד, אם זה נכון או לא נכון בתקופה הזאת, להתחיל את ה-A-B טסטינג. כי אנחנו בעוד שבוע מתחילים את הרפת המחירות הגדולה ביותר שאנחנו יודעים במהלך השנה, ואנחנו יכולים לעשות איזשהו שינוי. השאלה אם אנחנו נדע שהשינוי שעשינו זה מה שגרם לעלייה למחירות, או שזה התקופה הזאת בשנה, Q4, ה-Black Friday שבא אלינו. אז אולי בעצם אנחנו צריכים להסיק מסקנות לשנה הבאה של לעשות את ה-A-B טסטינג בתקופת השגרה, או שלדעתכן עכשיו זאת עונה טובה לעשות את השינויים האלה. לענות לשאלתך, אתה עושה יותר כמו איזה devil's advocate כאן על כל הנושא הזה, ואני אישית באמת חשבתי, שחשבנו על הקבוצה הזאת, שזה היה יותר מתאים, במיוחד שנתחלתי לחשוב על מה אני אדבר, על איזה טיפים, אמרתי לעצמי, זה נורא נורא קרוב. אז יש הרבה כמו שאתה אומר, זה קצת מאוחר מדי, היינו צריכים לעלות את זה לפני חודש או חודשיים, באמת, לדבר מה לעשות לקראת Black Friday במיוחד, שזה עוד שבועיים, 27, מתי זה, זה ממש בקרוב. יש בזה משהו, לכן מה שאני הולכת להגיד את כל הטיפים האלה זה באופן עקרוני, וכן לקחת את כל זה בחשבון כמה חודשים לפני התקופה הזאת בשנה הבאה. אוקיי, אז בואו נשים ככה בבטם ליין, מבחינת אופטימיזציה שווה מאוד לעבור על כל הנתונים בתקופות שגרה, אבל עכשיו הייתם ממליצות לאנשים להיכנס לצורך הדוגמה להיליום, להיכנס למילות מפתח המחופשות והמרכזיות ביותר, ולראות אם אנחנו בכלל מאונדקסים שם, כלומר לעשות בדיקת אינדקסים. בדיוק, זה תמיד צריך לעשות, וזה הזמן, אם אתם מאונדקסים, אז הלך עליכם בקיצור. הלך. אז באמת צריך לעשות את זה, לבדוק אינדוקס ולראות. לתת למישהו שבאמת מבין בכתיבה ובאנגלית, לעבור על הליסט ולראות אם אין שם איזושהי טעות מאוד מאוד בולטת וחמורה, למשל בכותרת, כי הכותרת זה המקום מספר אחת שצריך לבדוק. ואולי אפשר כרגע רק להתרכז בו, אולי יש כן מספיק זמן לעשות שם. אם המילה מפתח הראשית, primary keyword, חסר בכותרת, אז ממש חבל על הזמן. לפעמים סליחה, למשל אם אתה מוכר צעצוע לילד, ואתה לא כותב לאיזה קבוצת גיל זה שייך, אתה פה מפספס את קהל היד שלך, אתה חייב לפגוע בקהל היד כרגע, זה הדבר, תמיד, תמיד, כן? אבל זה אחד הדברים הכי הכי חשובים. אז אולי אתה מוכר, אבל אם תוסיף את קבוצת הגיל, תמכור יותר, כן? זה לא, מישהו שלא מוכר בכלל, אז יש לו בכלל בעיה. זה יכול להיות תמונות, זה יכול להיות כותרת, זה יכול להיות בולטים, זה יכול להיות המוצר עצמו, זה יכול להיות יותר מדי מתחרים, זה יכול להיות 1,100 דברים שונים, אבל אם הוא כבר מוכר, אז תמיד אפשר לשפר כדי שימכור יותר. אוקיי, אז אני חושב שזה ברור מאוד מה שאמרתם עכשיו, ולפני שאנחנו ככה ניתן לכם את הניקוד על התשובה שנתתם, ותהפכו פה להיות המובילות בתחרות, אנחנו צריכים להפנות אליכם עוד שאלה מהקהל, ואגב, כל הכבוד לרותם ציוני שמרגיש חופשי להפנות שאלות, אני רוצה שכולכם תרגישו חופשיים לפנות שאלות, גם אם זה לא קשור עכשיו באופן ישיר למה שירות ולורן דיברו, וזאת בעצם המטרה של הפורום הזה היום, זה לא לייב קלאסי, כמו שהבנתם, ויש פה שאלה מרותם ציוני, אני אקפיץ אותה על המסך, ורותם שואל,
יש לי כרגע product description באחד המוצרים, ואני רוצה לעשות EBC, שיהיה בנוי אך ורק מתמונות, בלי שום מלל, המלל יהיה ערוך בתוך התמונה, כלומר, שוב, זה לא מלל, אלא פונט בתוך התמונה. האם זה יכול לפגוע בדירוג, מכיוון שיש המון מילות מפתח, product description? הוא אומר שיש לו המון מילות מפתח בproduct description. עכשיו, הוא שואל אם זה יכול לפגוע בדירוג, אני חושב שזה לא יכול להועיל לדירוג. תגידו מה אתם חושבות, מה דעתכם? לגבי מילות מפתח שמופיעות ב-A+, EBC ב-A+, מה שנקרא היום, למעשה, כמה שאנחנו יודעות, אלא אם כן זה השתנה לאחרונה ואנחנו לא מעודכנות, אמזון לא עושה אינדוקס למילות מפתח בתוך ה-ABC, אבל, ולכן זה פחות רלוונטי אם היא רוצה את זה רק בתוך התמונה, אבל מה שכן עושה אינדוקס זה גוגל ב-ABC טסטינג, וחבל לפספס את הגוגל, הרי הרבה אנשים מחפשים מוצר, הם סתם כותבים, ואז עולה להם תמיד אמזון, נכון? נכון, הרבה מאוד פעמים. אז כמובן... סליחה, אז כמובן אם הכיתוב זה רק בתוך התמונה, זה לא מופיע בשום מקום, כי זה חלק מ-JPEG. נכון, אז אין אינדוקס בגוגל. זה לא יכול להועיל, כן. זאת אומרת, שווה כן להקדיש לרובריקה, אז להביא תנועה מבחור. אני רואה שאתה ממש כאילו מסכימה ומרגישה בנוח עם התשובה של רות ולורן, את רוצה להוסיף משהו ירדן? לא, הן צודקות, אני מאשרת את הדברים שהן אומרות פשוט עם הראש, זה נכון, רואים את זה המון. אבל גם, אני תמיד מוסיפה, אפילו אם זה בקצרה, איזשהו טקסט, כדי שלא יהיה רק JPEG. אוקיי. אני רוצה להגיד מה שראית את אומרים את היד. קודם כל, ניר, עם כל ההקדמה שעשיתי, בגלל ריבוע משתתפים, ניר ממש מתנהל כשורה ומרים את היד לפני שהוא... רואה מה זה? הבטחתי ליגל שאני אתנהג לא כרגיל. זה הייתה גם הרמה מוצצת כזאת. מה? אני אומר, זה הייתה גם הרמה מוצצת כזאת, זה אפשר רגע להגיד משהו. אני רוצה רגע לדייק שני דברים בשאלה שלכם, או בתשובה שלכם. אחד, האם אתם דיברתם עכשיו על כל ה-A+, או רק על המטה-טאג של התמונות? זה שני דברים שונים לחלוטין. ושאלה קודמת, היא שאלה שמעניין אותי, אני חושב שניהלנו על זה שיחה, כי גם אנחנו עובדים ביחד וכאלה. מעניין אותי לשמוע את התהליך שלכם, אני שואל עכשיו רגע קצת בשביל האחרים גם, כשאתם בוחרות למשל טייטל, ודיברתם קודם על טייטל, איך אתם מחליטות לבחור בין טייטל, נקרא לזה קיוורדס שהוא מאוד מאוד חזק, אבל רוב הסיכויים שלא תוכל להגיע לשם למיקומים גבוהים, בין קיוורדס שהוא, בטייטל אני מדבר כרגע, כן? בין קיוורדס שהוא פחות חזק, אבל יש לך יותר סיכויים שם. מחזיר לכם את ה... אנחנו פחות, לדעתי, המטרה שלנו בלכתוב, רגע, אני אבוא לכאן, המטרה שלנו בלכתוב זה שהלקוח יבין את מה שהוא קונה. זה א' ב' מבחינתנו, כי אם אנחנו לא כותבים את ה-keywords הכי נפוצים והכי trending, יש סיכוי גדול שמי שמחפש אותנו לא יבין בעצם את מה אנחנו מוכרים בדיוק. אז לכן אנחנו כן שמים דגש על ה-primary keywords, למרות שאני מבינה שמבחינת ה-PPC וכולי זה יותר קשה להגיע לזה. אבל גם הבולטים יש להם הרבה מאוד משקל, ובבולטים אנחנו נכנסים יותר עמוק לכל הנושא של הקי-וורדס, וגם יש מספר פריימרי קי-וורדס, אבל גם יש גם את הסקנדרי קי-וורדס, שהם גם נכנסים. ושם החיבור. כן, וגם בדיסקריפשן. אנחנו גם מכניסים את הקי-וורדס לדיסקריפשן. אני חושבת שהיום, בגלל שזה לא לגמרי ברור, כמה מושכים משם,
זה מאוד חשוב שזה יהיה שם, זה לא יכול להזיק. אז אנחנו בונים את הליסט, כן, סליחה. לא, לא, אני חושב שנגעת באיזה נקודה, והתכוונת לעבור אותה יחסית מהר, למרות שנגעת בה, שדיברנו על נגץ, אז זה נגט מעולה. אוקיי. אחד הדברים שאנחנו ממליצים, ברור ש-A+ זה מצוין. אני מעריך שכבר הוא נסרק, אבל זה לא חשוב אם הוא נסרק או לא נסרק לתשובה הזאת. אחד הדברים שאנחנו מאוד מקפידים זה שיהיה גם description, גם במקרים שבהם יש A+. זאת אומרת, to be on the safe side. נכון, ויש פה שאלה משלימה של גל, שהוא שואל, אם אמזון בעצם לא עושה אינדוקס ל-A+ קונטנט, אז למה שמקימים את ה-A+, יש רובריקה להוסיף מילות מפתח בבק של התמונות, מה הסיבה לזה בעצם? עוד פעם, את כשאנחנו מייצרים, כשאנחנו מעלים... דרך אגב, הדרך, כלומר, גם אפרופו האמירה על גוגל, זאת אומרת, זה בדיוק הדרך, הכתיבה של האלטים האלה, אוקיי, בעולם מחוץ לאמזון, זה נקרא אלטקסט לתמונות, זה בעצם תיאור התמונה, בתיאור של כמה שיותר קיוורד, מה שאנחנו רואים בתמונה, על מנת שגם גוגל תדע לסרוק ולהגיש בעצם את התמונה לחיפוש הרלוונטי. לגבי אמזון, זה באמת שאלה יפה, אני לא יודעת. אוקיי, מתי כותבת איך גם דיסקריפשן, אמזון לא מציג דיסקריפשן ברגע שעולה A+, אז תנסי את זה מתי, את תראי שזה יכול להופיע ביחד. לא, היא צודקת. לא, זה לא עולה, אבל... היא צודקת, יש עכשיו בטה טסטינג שזה מופיע שניהם, ואז בכלל אמזון עושים הרבה מאוד שינויים כרגע, אולי שווה רגע לדבר על זה במשפט וחצי, כי אנחנו אפילו לא נגענו את זה בקבוצה שלנו לדעתי עדיין, יש כל מיני טסטים שאמזון עושים, והם עושים את זה לעשות מדינות, הם גם עושים ומחליפים את זה, גם הם עושים לי טסטים. אז אם אתם, רוב האנשים כבר יודעים, רק לא זוכרים, שבמחשב הדבר הראשון שאתה רואה זה את הבולט פוינט. אבל במובייל, שהוא כבר 70%+ מהקניות, מה שמופיע ראשון זה בעצם ה-A+. בדיוק. מאחר וקצת משעמם לאמזון, אז הם עכשיו משחקים בלהזיז אותו במיקומים, אנחנו ראינו את זה בהרבה מאוד מקומות, זז, חוזר, מאוד תלוי בדפדפן, מאוד תלוי במדינה, יש הרבה דברים שקורים כרגע, גם צריך להיות מוכנים, תמיד בעצם, יש לנו בדיחה אצלנו לפחות, זה שתמיד, בכלל לא מצחיקה אגב, בשנייה האחרונה, אמזון משנה משהו, משנה את המערכת של הפרסום, משנה את המערכת של המוצר, משנה את הדברים האלה, זה בדיוק הרגעים שבהם זה קורה. אז... אוקיי, את הנושא הזה הבהרנו, יש פה עוד איזושהי שאלה, שהיא פחות על הנושא הקריאטיבי, אבל שואל פה, אייבי, איזה ספרים הם must read למי שמנהל חנות באמזון? מישהו מכיר ספר באנגלית? הנזיר שמחר את הפרה שלי, שלו. פחות לאמזון, אבל ספר בהחלט מומלץ. איזה ספר, חשוב והתעשר. זה אחלה ספר למי שמנהל חנויות באמזון. אין פודקאסטים ולייבים ו... אמזון נונסטופ, נראה לי שזה... לקרוא את אמזון נונסטופ לאורך ולרוחב מאז שהיא קמה, לדעתי זה אחלה ספר. והנה, קיבלנו רעיון, בואו נוציא ספר לאור. אבל אין טעם, כי זה משתנה. כל יום יש משהו חדש. האמת שזה נכון. האמת שזה נכון. על בסיס חודשי, זה פשוט משתנה כל הזמן. נכון? טוב, נגענו בנושא הזה, תודה רבה לרות ולורן ולכל מי שישלים לכם ככה את השאלות גם מהצדדים. אני רוצה מאוד לגעת בנושא ששואלים אותי הכי הרבה בפרטי בתקופה הזאת, זה נושא הפרסום. מאיה וניר ביחד, נפנה את זה אליכם לריבוע שלכם ביחד. בואו נתחיל את הנושאים האלה ככה פריסטייל, אני בטוח שיעלו הרבה שאלות, אבל מה האסטרטגיה הנכונה ביותר, או מה הטיפים שלכם בנושא של פרסום, ככה רגע לפני ה-Black Friday, ורגע לפני שיא המחירות של הריבון הרביעי? מהמם, אז קודם כל תסלחו לי, אני חטפתי איזה סינון ביומיים האחרונים, אז אני ככה מדברת אולי קצת משונה. לא קורונה. לא קורונה.
רק ציבור. גם. אז טיפ קטן לגבי פרסום PPC בימים שלפני הבלק פריידיי, כולם יודעים שנפח הגולשים עולה משמעותית בימים האלה, ולכן הקמפיינים ייגמרו יותר מהר, הם לא ייגמרו רק אצלנו יותר מהר, אלא גם אצל המתחרים. לכן ההמלצה או טיפ קטן שאני יכולה לתת זה להכין את הקמפיינים שלכם, כשאתם מכינים אותם לבלק פריידיי, תכינו אותם כפול. אחד עם הבידים הרגילים, כפי שתכננתם להעלות אותם, ואחד עם בידים יותר נמוכים. תריצו אותם קצת, ששניהם ככה קצת יצברו חשיפות, ואת הקמפיינים, הבידים הנמוכים יותר, תסגרו לפני את היום שישי, וכשהקמפיין הרגיל שלכם ייגמר, ידנית צריך להפעיל את הקמפיין החדש, הוא עם בידים יותר נמוכים, גם למתחרים שלה נגמרו כבר הקמפיינים, לכן הבידים יכולים להיות יותר נמוכים, וככה נוכל להיות עם פרסום רציף לאורך כל היום. הבנתי, ואם התקציב נאכל לי נגיד תוך שעתיים, התקציב שלי יחסית נמוך, ושמתי בידים יחסית טובים, והתקציב נאכל תוך שעתיים, אז להפעיל באופן ישיר, או לחכות כמה שעות עד שירד העומס נקרא לזה במחירות? אני הייתי מחכה קצת, בעיקר כדי שגם למתחרים שלך ייגמר יותר התקציב, והבידים הנמוכים ייכנסו לפעולה. כי אם אתה תהיה... מה היה בכלל פה על המסך? יש לכם איזשהו מידע מבחינת... קודם כל אנחנו צריכים להיות מכוונים ולהסתכל לפי שעון ארצות הברית. יש לכם מידע על שיא השעות של המחירות בארצות הברית בתקופת הבלק פריידיי? ובכלל בימים כאלה? מהניסיון שלנו זה פשוט לאורך כל היום. בדיוק. יציב, כאילו מ-12 בלילה, זה פשוט... אין לי מידע אמת על משהו... אמזון, פשוט אחד הדברים היפים אצלהם, זה שהם באמת יודעים לדחוף את הכל. זאת אומרת, גם את אם ניקח את העולם של הדילים, וגם את העניין של הפרסום, הם יצליחו... זה גם הימים החזקים שלהם, אנחנו כולנו כן מרוויחים, לא מרוויחים, הבית זוכה תמיד. נכון. אז אפשר, זה בעצם מה שמאיה חצי אמרה, נניח שאתה לא בטוח, אתה אומר אוקיי, אני רוצה למשוך את הקמפיין הראשון לעוד קצת, אתה רוצה להמשיך מכאן? לא, תמשיך. אז אתה יכול... אתה יודע, טיפה להעלות את התקציב שלו, ואתה אומר, אוקיי, אני רוצה למשוך אותו עוד שעה, או משהו בסגנון, זה אפשרי. אבל הקמפיין השני נועד לשלב, נקרא לו השלב השני של היום, והוא יכול להגיע בכל קטגוריה בזמן שלה, זה מאוד מאוד משתנה, יש קטגוריה... אתה אומר, כשאתה יוצא לקרב, אתה אומר שאתה רגע לפני המתקפה הגדולה, תוציא את הנשקים הכי כבדים שלך, ותשאיר איזה אקדח ואיזשהו רוגד ככה בכיס להמשך היום. ככל שהאקדח שלך יהיה יותר מתוחכם, אם אנחנו הולכים לכיוון הזה, תן לכולם לבזבז את החיצים שלהם בהתחלה, ואחרי זה, כשבשלב שהם רצים חרבות קדימה, תרוץ אתה חזרה עם תותחים. צצה, זה רעיון מצוין, טיפ מאוד מאוד חזק. אגב, אני רציתי לשאול את הקהל שלנו מעבר לזה, למה אתם לא שואלים שאלות? יש פה כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה מוחות. האם רק, יש פה מישהו פשוט שכותב לי בוואטסאפ שיש ניתוקים מדי כמה שניות, האם זה רק אצלו, שזה אצל כולם, אז אני ממש אשמח לשמוע. יאללה, בואו נמשיך לדבר על PPC, כי אני מניח שזה נושא רחב. מה יש, עוד איזה שהם טיפים חזקים, או שאנחנו משאירים סך הכל את האסטרטגיה? כן. באופן כללי אני משאירה את הקמפיינים כמו שהם, אני רק מעלה קמפיינים למי שזה רלוונטי לקטגוריה שלו, קמפיינים שהם אולי קצת יותר מכוונים מילות חיפוש בלק פריידיי וכאלה, או דיל, או לא משנה מה. באופן כללי אני באופן אישי לא ממליצה להעלות את הבידים בצורה מטורפת, אלא באמת אולי לתת יותר תקציב. הבידים משאירה אותם אותו דבר, אולי פלוס מינוס 10-15%, אבל לא יותר מזה. לא להשתולל בבידים, זה יחל מהר וחבל. יש לי שאלה בעקבות לקוח שאני עובד איתו, ובמקרה יצא ככה, מה זה? שאלה של חבר. כן, חבר ששואל אותי, כן, חבר ששואל אותי, במקרה ההשקה של המוצר שלהם,
מתחילה ממש בערך יומיים, שלושה לפני הבלק פריידי. זאת אומרת, זה הרגע שהמוצרים מכניסים בכמות מספקת לתוך המחסנים של אמזון, שאפשר כבר להתחיל לסחור. האם זה רעיון טוב בכלל להתחיל השקה בתקופה הזאת? האם הנתונים שאנחנו נקנה, הרי בהתחלה אנחנו לא מריצים פרסום, אנחנו קונים אינפורמציה. האם הנתונים בשלב הזה, בשלב הראשוני, הם בכלל יהיו נתונים מיימנים שאנחנו נוכל להתבסס עליהם בהמשך הדרך, או שזה יהיה בלגן אחד גדול? אתה שואל מבחינת PPC? אני שואל האם זה בכלל רעיון טוב להתחיל לשקות בתקופה הזאת. על פניו נשמע לי למה לא. דווקא למה לא, כאילו זה התקופה הכי טובה, זה החודש מחירות הכי חזק, אז גם מוצר חדש יכול ליהנות מזה. לגבי פרסום, רק צריך לשים לב שאולי האקוסים יהיו אולי טיפה שונים מאשר בשגרה, לטוב או לרע, תלוי, לא יודעת אם יש למוצר הזה, יהיו לו על ההתחלה ריוויוז או לא, זה גם כן שאלה שזה, מסביר להניח שלא, אז צריך לבדוק את כל זה, אבל על פניו הוא יכול לרכב כאן על גל של, של מחירות, של נפח חיפושים גדול, של אנשים שמחפשים דברים חדשים. תלוי קטגוריה. כמובן שזה תלוי קטגוריה, אבל על פניו, למה לא? ותלוי אם לא חוסמים לך את החשבון בדרך. לא שמעתי. שאלה שפספסתי פה של מתן דמתי. מתן שואל, האם זה רק אצלו מופיע שהפרסום בשיטת וידאו, הקמפיין וידאו, הבידים מופיעים בדיינמיק דאון אונלי, ואין פיקסט ביטס? האמת שלא שמתי לב לזה. אבל אם זה... את כמה שאת זוכרת, צריך להיות פיקסט. אני חושבת שצריך להיות פיקסט, אבל... זאת אומרת, אם זה דאון אונלי, אז זה רק יכול להיות יותר נמוך ממה ששמת. כן, אבל זה יכול פשוט, על פי אלגוריתם של אמזון, להחליט להוריד את הביד ולהזרים פחות תנועה, משהו שאנחנו רוצים להימנע ממנו. האמת שלא שמתי לב, אני אשמח לבדוק את זה אצליח. גלעד רצה לשאול שאלה. כן, גלעד. לא רציתי לשאול שאלה, רציתי ככה, כן, נחדד נקודות שדיברתם עליהן לפני שאנחנו עוברים לנושאים הבאים, פשוט דיברנו גם על הנושא של הליסטים וגם קצת התחלנו לדבר פה על הפרסום. זה אומנם, אני מתייחס פה לכל מי שיש להם כבר עובדים וכבר ברמה הבאה של המחירות, אבל שכל אחד, גם מי שעדיין לא שם, שיקח את הנקודות האלה ועכשיו איך הוא אולי עושה את זה בעצמו, איך הוא רואה את עצמו. גלעד, אני חייב לעצור אותך, האיכות של המיקרופון שלך היא לא ממש טובה. אתה לא שומע אותי טוב? שומעים אותך קצת מתחתי, לפחות אצלי. לא יודע, אתה מצליח להבין אותי או שאני אתנתק ואתחבר? אני חושב שאם אתה רוצה להעביר מסר כך אחד לגבי מה שרצית להעביר, אז עדיף שתשפר. תראה לפחות... אני מתנתק ואני חוזר. תראה שהדיווייס של המיקרופון שלך מחובר במערכת, פשוט יש לך שם הגדרות. טוב. אוקיי? אנחנו כבר נחזור אליך, אני לא שוכח את מה שרצית להגיד, בוא נחזור פה לשאלות. גל רון שואל, האם יש איזשהו תוסף או מערכת שיודעת להפעיל, להקפיץ את הקמפיין הראשון, הקמפיין השני כשהקמפיין הראשון נגמר? לא שידוע לי, אבל אנחנו בבלק פריידי, זה לא יום שהולכים לישון, אז פשוט תהיה על הסלר סנטרל גל, ותהיה אתה המערכת הזאת. אוקיי, אשתי מתלוננת שזה לא זום, אוקיי, את זה כבר עברנו. נטליה, אנחנו מכירים אותה, היא חברה מכובדת. היא חברה מכובדת בפאנל, אז אנחנו נחזור, מתי אנחנו חוזרים לפאנל הזומי שלנו, ניר? שאלה טובה, אנחנו צריכים לראות כמה שאלות יהיו היום בגדול, אמרנו שאם יהיה הרבה מאוד לחץ, אז אנחנו נעביר את זה לחמישי בחמש, אבל העדפה היא שנרכז היום את כל הכוחות כאן. נראה לאיפה זה הולך. אז אוראל כותב שאצלו שומעים תקין, גם גל רון אומר שאצלו שומעים תקין ורואים תקין. יש פה שאלה של אביעד. אביעד אומר שהוא הפסיק לראות את ה-list price מעל המחיר של המוצר. האם זה שינויים שאמזון עשו? פעם היה אפשר לראות את אחוז ההנחה מהמחיר האמיתי כביכול. מישהו מכיר? כן. ניר. אז... סביר להניח שעברת ממצב של merchant fulfill ל-FBA, זה מה שבדרך כלל קורה, ושוב, כמו שקודם אמרתי, יכול להיות שגם לא עשית את זה, ואמזון פשוט עושים שינוי ונפלת על בטא של זה. ככה או ככה, זה לא יימשך עוד הרבה זמן, הנושא הזה של ההנחה, פייק ההנחה הזאת, כי אם כבר הורידו
רובריקה אחת, וברור שהם יורידו את זה בהמשך. מצוין. טוב, האם אפשר למדוד את ההשפעה? בוא נשמע אותך שנייה, גלעד. אחת, שומעים? שומעים אותך, עכשיו פחות רואים אותך. בוא נעשה דבר כזה. כדי שלפחות אחד הפרמטרים יהיה טוב, בוא פשוט תסגור את המצלמה ואנחנו נשמע אותך. בוא נראה. פשוט תעשה סטופ קאמרה. כן, בוא ננסה לדבר עכשיו. אבל אתה שומע אותי עכשיו או שדור יש לנו? אני חושב שזה בסדר, אז אנחנו שומעים אי שם מהמעמקים את גלעד, בוא תספר לנו את מה שרצת להגיד. מהפיליפינים. מהפיליפינים, כן, מהפיליפינים, היחיד שהצליח איך שהוא לברוח. יש פה בדיוק טייפון, אתה מבין? יש פה טייפון שמשפיע על הקליטה. בסדר, רק אני אגיד בקצרה, כי כנראה שלא שומעים אותי טוב. אז ככה, הרבה מאוד מהדברים שעושים בו, למשל ה-PPC, הנטייה של הרבה מאיתנו זה להחזיק מעמד ככה עד השעות האלה של 11-12 בלילה, ואז לקרות ולהתעורר בהפתעה של לראות כמה מחירות היו, וזה טעות מאוד גדולה במיוחד למי שיש לו עובד שהוא עובד PPC, צריך להיות על זה בשעות האלה, זה השעות שיכולות לקרות הרבה מאוד תקלות, זה השעות שפתאום הליסט שלכם יכול להיחסם, או ש... יש לכם איזשהו פתאום צצה ביקורת מטורפת שמישהו בכוונה הכניס לכם בשעה הזאת ומשפיעה לכם על כל המקורות של הליסט, או איזושהי מילת מפתח שקופצת וגורמת לכם לבזבוז מטורף. זאת אומרת, אם הוא בן אדם שישר לכם גם על הליסטים ויראה איך אתם ביחס המסחרים ויראה שהליסט שלכם עובד כמו שצריך, וגם בעצם שישר על ה-PPC ויראה בעצם את השינויים ויראה את התקציב ליצור אתם קשר עם השפטת להגדיל תקציב, או שיש פה איזה שגיעה? גלעד, האיחוד שם פשוט מאוד, מאוד, מאוד גרוע. מבחינתי אתה יכול להחזיר את המצלמה. יאללה, אני מתנתק, אז אני מתנתק, תחזור אלינו, תעשה איזה ריסטארט קטן ותחזור אלינו, בסדר? יאללה. טוב, אוקיי, בואו נמשיך, הנה אנחנו נשארנו שישה על המסך, יש לנו פה כמה שאלות, אבל אני רוצה להגיד, לדבר על דברים שיכולים לקרות לנו במהלך התקופה הזאת, הרי אנחנו מחכים כל השנה לעונה הזאת, ודברים קורים, אנחנו רואים שבשבועיים האחרונים, דברים פחות נעימים קורים לכל מיני חשבונות אמזון, בין אם זה בצדק או לא בצדק, את זה נשאיר ככה לגורל להחליט, ולאמזון, אבל בואו ננסה למנוע את זה, ואני רוצה דווקא להפנות שוב שאלות ליריב ולרות ולורן, שנמצאות כרגע על השטק, אני מקווה שהם שומעות אותנו, כן. ממה אנחנו צריכים להימנע? כדי להימנע, לא מחסימות חשבון, אלא מסגירת ליסטים. לצורך הדוגמה, אני רואה שיש איזושהי בקרה מחודשת מצד אמזון, על כל הנושא של התמונות הראשיות בדף מחירה. שואל פה, מישהו שאל פה לגבי בולטים, גל רון. אימוג'י בבולטים, האם מותר אותיות גדולות, אסור אותיות גדולות, אז בואו נעשה את זה מסודר, השני ריבועים האמצעיים ידברו, בואו נתחיל מלמעלה עם יריב, בוא תגיד לי מה אתה יודע ומה אתה נתקל בשבועות האחרונים בנושא של התמונות הראשיות. אז באמת, כמו שנכתב בפוסט האחרון לגבי צילום, שבו נאמר שיש הרבה יותר הקפדה לתמונה ראשית, לפי התקן, אז... אני מבין שהתחרות קשה, כי הרבה מאוד מתחרים מובילים, לא הולכים לפי התקן. מאוד מאוד ממליץ לעשות תוכנית גיבוי, שיהיה לכם תמונה ראשית תקנית, להחליף אותה במקרה שיורידו לכם את הליסטים, עשיתם תמונה ראשית לא על פי התקן. מה בעצם הפרמטר שגורם הכי הרבה לסגירת ליסטים, להשעיית ליסטים? אני יודע לצורך הדוגמה אצל לקוחות שלי ש... היו המון עם טקסטים בתמונה הראשית, ופשוט באופן גורף ונסגרו. מה עוד, איזה עוד דברים כדאי להימנע? בעיקר תוספות של גרפיקה, מיתוגים שונים, לוגו. לוגו גם, לוגו גם, נכון? נכון. לוגו שהוא לא חלק מהמוצר, לוגו שהוא נוסף על התמונה. שאלה, אם אני רוצה להעביר איזשהו מסר, ויש לי אריזה מאוד אינפורמטיבית למוצר שלי, האם אני יכול לשים את המוצר וברקע את האריזה עם התוכן שקיים עליה? כל דבר שהלקוח מקבל, כשהוא קונה את המוצר, אפשר לשים. רק את זה, כן. אוקיי, מצוין. זאת אומרת, אפשר לעשות פה איזה שהם קיצורי דרך, אבל בתקופה הזאת, אל תשחקו, ובמידה ואתם משחקים, תשימו איזושהי תמונה לגיבוי, כדי שתוכלו לחזור כמה שיותר מהר לאוויר. עוד משהו להוסיף בנושא הזה, יריב?
זהו כרגע, אם יש עוד שאלות, אני אשמח לענות. אז תודה. בנות יקרות, בואו דברו אתם, שאל פה גל רון, לגבי הבולטים, לגבי האימוג'י, שאני יודע שכבר ממש מחוץ לתחום, ויש פה גם עכשיו דיון נוסף, שהאם מותר להשתמש באותיות גדולות בבולט פוינט, אסור, כולם עושים את זה, אבל מה אומר ה-TOS, בואו ככה, תתנו לנו קצת מידע במידה ויש לכם אותו. אתם על השטק, בינתיים לא אמרתי חברים, זה זמן טוב לחיים, לא התחלנו את השידור הזה עם הוראה ללכת למקרר ולהביא דרינקים, אז עד שירות ולורן יורידו את השטק, אני לא רואה שזה קורה. צ'ירס חברים, שיהיה Q4 מדהים. חכה, אתה רק מקדים, אנחנו לא הספקנו כלום. רגע, עד שהם יסתדרו עם המיקרופון, תנסה לעזור להם במקביל, אני אגיד איזה מילה וחצי רגע על הדבר הזה בכל זאת. בנסיים, רות ולורן, תנסו לסדר את העניין הזה של השטק. מה שבעצם קורה זה ש... הנה הם הורידו. מה שבעצם קורה זה שלפי ה-TOS בצורה מאוד מאוד חדה, אימוג'י וקפיטל, לא מותרים. אנחנו יודעים את זה הרבה מאוד שנים. עד עכשיו זה לא נאכף. זה כן התחיל להיאכף. עכשיו, אני כתבתי על השבוע ככה במילה וחצי כבר למילה, אבל בואו נדמיין לעצמנו שאמזון היום עכשיו מורידים הנחיה שכל מי שיש לו בולט פוינט עם קפיטל, המותר שלו יחסם. הם יישארו עם 10% בערך מהמותרים, שבהם אין דיסקריפשן כנראה. אז זה לא אפשרי. מה בעצם אנחנו רואים? להערכתי, רק להערכתי. מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים גל של חסימות קטנות שנועדו לגרום לזה שזה בעצם יהיה, נקרא לזה, שמועות שרצות בין האנשים, מה שגורם, בדיוק, הם בעצם עושים לעצמם סלף מרקטינג כזה, וזה יגרום לאנשים להוריד את זה, ואחרי זה יהיה עוד כמה שיחסמו בצורה אקראית, וזה יגרום לעוד אחרים לשנות, ובסופו של דבר, בסוף כן יחסמו. אבל כרגע בנקודה הנוכחית, זה לא נחסם. עכשיו, גל ניסה לדבר איתי על הדבר הזה, ושלחתי אותו להיום בעצם, כי ההחלטה, אם אתה מוריד או לא מוריד מיידית, היא כמו בהרבה מאוד שאלות שאנחנו מטפלים בהן, בקבוצה ובכל דבר, זה עניין של כמה אוהב שונא סיכון אתה. ולכן הערכה שלי זה שזה לא משהו מיידי, זה בוודאי משהו לטיפול. זהו, אני משאיר לך משהו את הבמה. נראה לי שמצית את הנושא אטום, רות ולורן, יש לכם עוד משהו להוסיף על זה? לא. אז סליחה. כי אין, לא יודעים למה הרוח נושבת בנושא הזה עדיין. אוקיי, אז שוב. וחבל. כמו תמיד באמזון, אנחנו נלמד תמיד מטעויות, או לא מטעויות, מחוסר מזל של אחרים שחוטפים, ואנחנו פשוט לא עושים, איך אמרנו היום ניר, הוראות שנכתבו בדם, משהו כזה, כן. טוב, יריב, אני חוזר אליך שנייה, שואל פה, ראית ששאל פה אורל, שאלה מספר 2 שלו, לגבי כל מיני רמיזות קריסמסיות, מסגרות של עצי השוח, תמונה ראשית מחוץ לתחום. בתמונות האחרות, בתמונה הראשית, אוקיי, השאלה הראשונה של הראל הייתה, לגבי אינדוקס, האם בדיקה דרך הליום מספיקה לוודא אינדוקס, או שאתם ממליצים לבדוק עם עוד דרכים, בדיקה דרך הליום לחלוטין מספקת ובודקת אינדוקס בצורה מיטבית, אורל. טוב, ירדן, רציתי לשאול אותך, בתקופות של בלק פריידיי, כמה במהלך היום, במהלך העשייה של המעקב אחרי הקמפיינים שלנו, ומעקב אחרי המחירות שלנו וכל מה שקורה, אנחנו עוקבים אחרי מה שקורה עם המתחרים הישירים שלנו. זאת אומרת, מישהו הוריד מחיר פתאום, ואנחנו יודעים שרוב המחירות הלכו אליו, או שמישהו עושה עכשיו איזשהו בוסט, לא יודע, הגדיל קמפיין בקצב מטורף, כמה אנחנו מתמקדים במתחרים שלנו ביום? אוקיי, לדעתי, קודם כל זה נורא חשוב, צריך לסמן אבל מי המתחרים, צריך להצביע עליהם, זאת אומרת, גם לעשות את הרשימה הזאת, גם בשגרה תמיד צריך לסמן אותם, לראות מה הפעילויות האחרונות שהם עשו, לעקוב אחריהם, ואז למעשה להחליט החלטה מושכלת איפה אני רוצה להיות.
להיות מעליהם או להיות מתחתם. זה בסדר גם להיות, נגיד אם זה במחיר יותר גבוה, אבל אז זה אומר שגם בנראות של מי שאני ומה שאני, אני צריך לעשות את איזשהו בידול, וכאילו ולהעלות בעצם את הרמה. עכשיו, מה שיקרה, מה שבדרך כלל קורה בבלק פריידי, בכל הפלטפורמות, אוקיי, יש איזושהי קניבליזציה. אותם עובדים מאוד מאוד קשה, עובדים בתוך אמזון, עובדים בתוך מרקט פלייסים אחרים, ואז בעצם התחרות היא עולה וגובעת כמעט בכל פלטפורמה. התקציבי מדיה עולים והכל. אז צריך בעיניי לסמן ממש טוב את המתחרים, אבל המאוד מאוד מאוד ספציפיים, לא עכשיו להרחיק, לא להיות עסוקים ללכת מאחורי הזנב שלהם, ולנסות להוביל שם. לא תמיד זה אפשרי. אוקיי, תלוי, זה נורא תלוי בקטגוריה ונורא תלוי במוצר ובחוזקות שכבר קיימות היום. ואני חושבת שהטיפ של מאיה מקודם היה נהדר בנושא של שני סוגי הקמפיינים, ואני חושבת שזאת הדרך. אבל שוב, אני לא בגישה שבבלק פריידי אנחנו בהכרח, התפקיד שלנו זה לנתח איזושהי תחרות. אני חושבת שחלק מהמותגים היותר קטנים שהם, שיש להם פחות קילומטראז' בפלטפורמה, המטרה היא לנסות מה שנקרא לנצח את עצמנו משגרה רגילה ולראות את הספייק ואתם את הקפיצה במחירות מול אנחנו לפני חודש או לפני חודשיים, ולאו דווקא זה, כי זה לא שאתם לא תיהנו מהמחירות בזמן הזה. נכון. עכשיו, שאלה נוספת, ככה יחסית באותו נושא, האם כדאי לנו בכלל אולי להקדים שנייה את המתחרים שלנו, ולהתחיל את הבלק פריידי שלנו בבלק ונסדי, ולהתחיל עם הורדת מחיר, אולי איזושהי חלוקה מאוד מאוד חזקה, אולי איזושהי הגדלת קמפיינים ברמה של כבר אני לא מרוויח כסף או אפילו מפסיד, אבל לא אכפת לי, אני תופס את המיקומים הכי טובים במילות מפתח המרכזיות שאני רוצה להיות בהם. האם זאת אסטרטגיה שנלקחת בחשבון בתקופה הזאת? א', זה יהיה חכם מאוד מי שיפעל בצורה הזאת, זאת אומרת, מבלי לפגוע בבלק פריידי עצמו, אבל אני חושבת שהעצימות הגבוהה של העבודה צריכה להיות לפני שהבידים קופצים, להקדים את כולם לפני שהם מעלים את המחירים, אוקיי, דווקא לחגוג את הבלק פריידי קצת לפני, איפה שהאחרים חוסכים, מה שנקרא לתת, שורת אמזון, דברים שדיברנו, שאני עושה זה רק אני איבדתי את ירדן, או שכולם קצת איבדו את ירדן? גם אנחנו. ירדן, לרגע איבדנו אותך. אז אני ארד מהקו. לא, היית מצוינת, אל תתפסו לי פה מגמה עכשיו של לברוח כולם אחד-אחד, אני אשאר פה לבד בסוף. מי שעבד גם לפני שנה ומסתכל, ואני חושבת שזה דבר חכם, להסתכל לפני הבלק פריידי תמיד על איפה הייתי לפני שנה, אוקיי, ולעומת מה, איפה אני היום, כמה מתחרים צצו לי, מה היה רף המחירות, להסתכל קצת קדימה ואחורה, מה הבלק פריידי, זאת אומרת, איפה הייתי שבוע לפני הבלק פריידי, ואיפה הייתי גם שבוע אחריו. אוקיי, כי יש הרבה אנשים שגם נהנים מהגל גם אחרי, כי פתאום בבלק פריידי וקצת אחרי, כי פתאום צצות, הם צצים גם ריביוז שמחזק את הליסט, מתחרים יוצאים עם לי, אני איכשהו מגיע קדימה, זאת אומרת, יש אנשים שעוברים את הסערה הזאת, מה שנקרא, בטוב דווקא כי הם עובדים תקציבים יציבים, אבל אני חושבת שבגלל הרוף ובגלל שיש את התחרות איתם הרבה יותר גבוהה, ואמזון עכשיו גם השיקו המון כלים שכולם נורא ממהרים להתנסות בהם בדיוק בדיו דייט, ממש ממש בבלק פריידי, אז אני חושבת שיהיה חכם בעצם לעלות קצת לפני. אז מי שיכין תכנים ומחכה לראות, מה שנקרא לראות אותם או להשיק אותם, צמוך, נגיד, צמוך ממש לבלק פריידי, אז שווה לעשות מה שנקרא early sale, או כאילו לעלות כאילו קצת לפני, בשביל באמת כאילו לצפור איזושהי תאוצה. עכשיו, אני רוצה לתת טיפ, אם זה בסדר, לנושא פעילות מחוץ לאמזון. זאת הייתה השאלה הבאה שלי, זאת אומרת, מה איך את מתנהלת ואיך את מגבלת את הפלטפורמות או את הזירות המקבילות שאת נמצאת בהן, ובמה את מתמקדת באמזון, ויותר מזה, אם את עושה כל מיני מבצעים רצחניים באתרים, נגיד בשופיפיי או בפלטפורמות אחרות, האם את לא מפחדת מכל מיני מהלכים של אמזון שיכולים להוציא אותך פשוט מהבייבוקס כתוצאה ממחירה במחיר נמוך הרבה יותר או כל מיני... כן, בדיוק, האמת שהתייעצתי על זה עם ניר בעצמי אתמול או שלשום לגבי איזשהו מהלך שרציתי לעשות מחוץ לאמזון ולראות שאני לא מסכנת בטעות את הפעילות בפנים. אני אגיד
שמי ש... אני אקח את מה שאתה אומר ואני אלך איתו ימינה, בסדר? מי שעובד, עושה היום מדיה, הוא עובד מחוץ לאמזון, אוקיי? אני חושבת שזאת הזדמנות טובה, אוקיי? כי היום אנחנו חיים בעידן של תוכן, ואנחנו והיום אמנם אמזון הגדיל את הכלים שלה, אבל גם הפלטפורמות האחרות, והדבר השני זה שמי שמנהל היום מסחר מחוץ לאמזון, נגיד יש לו אתר משלו או כאלה, זה הזמן לשים באנרים גדולים של חפשו אותנו באמזון, או שהמחיר שלנו הולך להיות הטוב ביותר שראו עד היום באמזון. זאת אומרת, ניר, כן? לא, תסיימי ואז אני אצטרף אליך, זה מה שאני מסומם. אוקיי, זה דבר ראשון, ולעשות את זה as soon as possible, לא לחכות, לא להיות יום לפני, לא יומיים לפני, צריך להיות באתר שלכם עכשיו, מי שמוכר גם, נגיד בפלטפורמות, לא יודעת, כמו אצי או הום דיפוט או משהו כזה, כבר עכשיו כאילו לשים כל מיני רמזים ותסמינים לצאת החוצה. עכשיו, מבחינת קמפיינים ממומנים מחוץ לאמזון, לא הייתי ממליצה לעשות במהלך הבלק פריידי, כי המדיה והעלויות הן גבוהות מאוד, והתחרות היא מאוד מאוד גבוהה, וזה חבל בעיניי, אבל הייתי מחר בבוקר מקימה קמפיין, שמזמין אנשים שרלוונטי להם המוצר שלי, אוקיי, להירשם, זאת אומרת, לאיזשהו מיילינג ליסט שלי, מי שמכיר אותי ועובד איתי כאן, אני יודע ש... אחד הדברים שאני תמיד אומרת, זה תמיד תמיד לעשות קמפיינים של איסוף של דאטה, כי זה הדבר היחיד שאנחנו לא מרוויחים באמזון, זה מידע ללקוחות שלנו, ובעצם שם לאסוף כבר עכשיו לידים, שההבטחה שלי זה בואו תרשמו, יום לפני הבלק פריידי אתם הולכים לקבל הפתעה מדהימה, 20 הראשונים שירשמו אצלי הולכים לקבל 50% הנחה, זה מדהים, אף אחד לא יודע מי יהיו 50 הראשונים, או אחד מתוך 100 הראשונים שזה הולך לקבל גיפט קארד לקניות בבלק פריידי, בשווי של $50. זו מתנה מצליחה לביטוי, היא מתנה מטורפת, ואז אתם נכנסים לאזור, מי שמכיר, של איפה שמכינים גיפט קארדים באמזון, ועושים גיפט קארד ממוקד של... אי-גיפט שאתם שולחים לפני הבלק פריידי, כמובן עם לינק גם למוצר שלכם, אבל הבן אדם יכול לקנות מה שהוא רוצה, והמטרה היא באמת לייצר פה רשימה קפוצה, שאתם תוכלו מה שנקרא לטרגט אותה, או להציע להצעות ערך בסמוך למועד. אני רק אסייג ואני אגיד שזה לא מתאים לכולם, אוקיי? זה מתאים למי שיש לו ליין של מוצרים, ולא מוצר אחד, זה אחד, שתיים, זה מתאים למי שקטגוריית המחיר שלו היא גבוהה $45, כי אחרת ההנחה, זאת אומרת, בסכומים קטנים מדי היא לא כל כך משמעותית. והדבר השלישי זה שזה מאוד מאוד מתאים למי שיש לו מוצר שצריך לרכוש, ששווה לרכוש אותו פעם או פעמיים או שלוש בשנה, אוקיי? והוא לא מוצר שהוא חד פעמי. וזה מהלך לדעתי שהוא must, ואם מי שהולך עליו, זה צריך לקרות... עד סוף השבוע. אוקיי, ירדן, טיפים בהחלט חזקים. ניר, רצית להוסיף פה משהו? רציתי לבצע את השתלטות עוינת של הקבוצה של יום חמישי והמיתוגים יחד עם ירדן רגע. אוקיי, אז אתה יודע מה? אתה יודע מה? יש לנו פה איזושהי רוטציה בתוך הקבוצה שאנחנו צריכים לעשות שנייה. יש לנו פה את יריב אלישה, שמה לעשות, השעה 9:58, ב-10 הוא הופך להיות דלעת. וזהו, והוא צריך לפרוש, אז יריב, תודה רבה על הזמן שלך, ואנחנו לא יכולים לקחת להוריד לכם אלישה אחד מהמסך, ולהשאיר אתכם בלי אלישות, לכן אני רוצה לעלות עליכם, לכם ככה, ולהציג על הדרך הזאת בצורה מאוד חגיגית את קורין אלישה, שהיא פאנליסטית חדשה, לא רק פה על המסך, אלא בכלל בקבוצה שלנו, Amazon Non-Stop, אנחנו מיד נציג אותך, ערב טוב קורין, תודה שהיא צריכה. ערב טוב. אבל לפני הכל, ביי יריב, תודה רבה, תשמור פה ככה על הפסון של האלישות, אז אל תדאג. בידיים טובות. שומעים על השם, ואם עוד שאלות, אני אמשיך לענות בצ'אט, כמובן. אחלה, חברים מוזמנים לפנות ליריב אלישה, בצ'אט בפרטי, ביי יריב, תודה רבה על הזמן. ביי, תודה לכם. טוב, שוב, תכף נחזור אליך, מיד נחזור אליך, ניר, רק שנייה, אני אוריד את יריב. קורין אלישה, ערב טוב, מה שלומך וברוכה הבאה. מה נשמע?
קורין, ספרי לנו על עצמך ככה בדקה, ואנחנו נחזור תכף לתכנים המקצועיים, אבל מי את ומה את עושה פה בתוך הקבוצה הזאת? טוב חברים, אז אני, אחרי שחנית חיפשה וחיפשה, אני הגעתי, אני הרואת חשבון פה של הקבוצה, מתעסקת בסחר אלקטרוני כבר קרוב לשלוש שנים, רואת חשבון כבר שבע שנים, בעלת משרד שלי, וזהו, פחות או יותר. מדהים, זה, זה, זה הרבה יותר ממה שאנחנו צריכים לדעת, מקדת לנו את הדברים בדיוק, ברמה האישית אנחנו כבר נדאג להכיר אותך, אני בטוח שאת עוד תהיה על המסך הזה, בלי כל החברים פה מסביב, אנחנו נעשה איזשהו לייב מעניין, אחד על אחד, אז קודם כל תודה רבה לך שאת ככה בחרת בנו, והחלטת להצטרף לקבוצה שלנו. בשמחה, זה עונג לא שלי. בשם כל הצופים, בשם כל חברי הקבוצה, ובשם כל הפאנליסטים, יהיה לך המון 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 בהצלחה, אחלה דרך להציג אותך. תודה, יגאל. בכיף, טוב, אני חייב לחזור לניר, ניר מחכה ולפני שתיבה. אני יכול להגיד רגע במילה וחצי עליה, זהו, עכשיו אני מתחיל, השעה עברה, השעה 10, אני משחרר. מתחיל להתעורר. אז אנחנו ניהלנו היום איזושהי שיחה דווקא, אנחנו מנהלים גם שיחות בתוך הקבוצה, ואני יכול להגיד לכם, היא עוד תפתיע אתכם עם הרבה מאוד דברים, כי הגענו לרבדים יחסית יותר מתוחכמים של עבודה באמזון, ויש הרבה הרבה מה לעשות שם. אני לא אגנוב לך את העילה, אבל אני יכול להגיד שיש יש, יש למה לחכות. בסדר? עכשיו, ירדן, אני צריך אותך איתי, ואני רוצה להתייחס אחד הדברים שאת אמרת, שאחד אני מסכים איתם, ואם אני רוצה טיפה להוסיף עליהם, או להרחיב אותם, אז צריך להבין באיזה קטגוריה אנחנו נמצאים, כי המשפט שלי עלה בראש כשאת אמרת להקדים, זה שזה לא תמיד נכון, לא לכל קטגוריה ולא לכל הדברים, ואנשים צריכים לזכור, שכמו המשפט הצבאי, שלכל בלק פריידי, יש בסוף סייבר מנדי. אז לא להישאר בלי סחורה, לא להישאר בלי כסף, לא להישאר בלי אוויר, לנצל את הימים, לנצל את הימים במלואם ביניהם, לעשות את הסידור. לי יש סיפור משעשע שבטח לא סיפרתי אותו בקבוצה, באחד הלייבים או משהו כזה, שאני פעם בשבת פשוט עליתי על טיסה ונסעתי כדי להפעיל את המשרד מקרוב. אז חייבים את הימים האלה בשביל להסתדר, זה לא צחוק ביניהם. למה רציתי שבעצם תהיתי? כי אנחנו הולכים לדבר על כמה דברים שדיברנו גם בקבוצה, וחשוב שנעשה את זה ביחד. אחד, נאגט, בוא נתחיל מנאגט נחמד. אתם יודעים שאמזון לא מאפשר להשתמש במילה Black Friday, וגם לא ב-Cyber Monday. ואחד הדברים המדליקים שגילינו, זה שהוא לא מאנדקס כל כך טוב את A+. מכאן, תיקחו את זה, אני יכול להגיד לכם שהמילים של החגים עוברות יפה בתוך ה-A+. זה מסוג הדברים שהם יכולים להיות טובים. ניר, מרוב הנאגט הזה, מרוב ההתרגשות, חנית פשוט ברחה והלכה לעשות את ה... תגידי, אני רצה לעשות את זה. מה זה? איזה ביצועיסטיות. יפה. אתה מבין, נאגט, לא, אנחנו פה... זה רמיזה מדויקת אפילו. אני גם, אגב, זה נורא נכון, אבל אני חושבת שאפשר להגיד המון מילים, ובמיוחד בארצות הברית יש המון דרכים לתאר חגיגה, ולתאר מבצע, ולתאר בנפיט, כאילו. אפילו באמת, נגיד, תכתבו בגוגל, כאילו, קופון זה אידיה, או אפילו בפינטרסט, ותקבלו מיליון דוגמאות של כל מיני פליירים וכל מיני דברים שהם עבור חגים, תמצאו שם אפילו מילים או דברים מיוחדים שאפשר להשתמש בהם, שהם לאו דווקא המילים האלה. זאת אומרת, יש מיליון דרכים לחגוג חגיגה. אני מסכימה עם זה. עכשיו, אמרת לפני זה, נוטה שלים את מה שאמרת לגבי נושא לא להישאר בלי. רגע, יש דבר חשוב שקורה עכשיו, ודבר חשוב שקורה עכשיו, אופ, היא חזרה, זהו. היא חזרה את כל המילות מפתח ל-A+. הראתה לפתוח אקאונט. היא לא רק מבצעת, היא גם מהירה ממש, כל הכבוד. אבל איבדת את המקום מהירות שלה. נסגר לי. משחק הכיסאות, יפה.
ירדן, אני רוצה להגיד שאני מהניסיון שלי, ואני, ניר יודע שאני נורא, אני כל עוד, אני כרגע אין לי את הברנד שלי באמזון, ולכן אני לא נוח לי לדבר על אמזון בהיקף הזה, אבל אני אגיד כן משהו מהניסיון שלי. משנים זה. דבר אחרון שהייתי רוצה לעשות, או שאני חושבת שנכון לעשות, זה לעשות דרופ במחיר. אוקיי? זאת אומרת, כדי לנצח איזושהי תחרות, לא לפני, לא במהלך ולא אחרי. אם אתם עם סחורה דלה, אז בסדר, אז אפשר להקפיץ מחירים, אבל לא לעשות לעצמכם את זה, כי בסוף, אם אני אוריד מחיר ואני אהיה נמוכה, אבל הברנדינג שלי יהיה של איזשהו מוצר איכות וטוב ומבודל, אז לא עשיתי כאן כלום, עשיתי לעצמי פה איזשהו בלגן בראש. אני חושבת שזה הזמן במיוחד לאור הכלים המיוחדים שיש לאמזון להציע, ואם בהנחה שמי שמשתף בלייב הזה זה גם אנשים שלפחות 50% מהם יש להם ברנדים, אז זה הזמן להשקיע בתוכן, זאת אומרת להסתכל על כל הספוטים, למפות את כל הספוטים שיש באמזון היום, החל מה-A+, והחנות, והאמזון פוסט. אז בוא נדבר על זה רגע. על החנות. אני בכוונה עושה פינג פונג בינינו, בסדר? וכולם מזמנים רגע להצטרף לתוך הבלגן של השלוש דקות הקרובות, עד שיגאל יחדול אותנו. אחד הדברים ששוב דיברנו עליהם גם כן, סליחה שאנחנו ברפרנס לעבר, בחנויות אתה יכול לעשות עכשיו חנויות שהן ייחודיות, אין שום בעיה לעשות אין סוף חנויות. אתה יכול עוד שנייה לדאוג גם. אין שום בעיה לדאוג לזה שיהיה לך חנות לבלק פריידיי, וחנות לסייבר מנדי. אתה רוצה להגיד רגע את משהו לגבי הברנדינג של ספציפית להם, איך אתה מוציא את זה לשופיפיי, או שאני אכנס לזה? תלוי, קודם כל תלוי אם אתה אומר, אני שונאת את שופיפיי. אני יודע שקשיתי עליי. אתה תגיד לי וורדפרס וכולנו נשמע שופיפיי קומפרס. אני אגיד משהו נוראי, בסדר? עוד מעט יעיף אותי, אבל אני נגד תוכנות. אוקיי, בגדול. תעשו את הפלואו לבד. אתם בעצמכם קונים כל היום ברשת, לא יכול להיות שאתם לא מבינים פלואו. כמו שאנחנו צריכים לפעמים להסתכל בעיניים של לקוח. בן אדם שמגיע לחנות שלכם בשופיפיי, הוא לא באותה משבטת של בן אדם שמגיע לליסט שלכם באמזון. באמזון אתם כל הזמן מתחרים בכם בתוך הדף שלכם, כל הזמן מתחרים אתם מחוץ לדף שלכם, כל הזמן צריך להדביק שם איזשהו קצב מסוים. דווקא השופיפיי שלכם לא צריך לדבר באותה שפה. אתר התוכן שלכם, השיחה היא אך ורק עליכם. על איזה ברנד מדהים אתם, זה לי כאילו... אתה יכול להתדחף, כי אתה עושה לי ככה, אני מנומסת, אני אתן לך. אז אני אומרת יופי, רגע, חזר. שופיפיי שלכם זה הבמה שלכם, לנווט את הלקוחות לאן שאתם רוצים, ואני מציעה לא להתעקש לעשות עסקאות בתוך השופיפיי. אם צריך פה באנר להפנות הלקוח לאצי, תפנו לאצי, ואם צריך להפנות אותו עכשיו לאמזון, תפנו לאמזון, לא להתעקש שעסקה תיסגר בתוך החנות. אוקיי? ומה שצריך להיות, כל המילים הגסות שאסור להגיד באמזון, להגיד את זה בשופיפיי, בצורה אגרסיבית. לשם חיוונתי אותך. הפלואו, שמילה שאת לא כל כך אוהבת, הפלואו הוא אמזון, בדיקת הברנד אם זה קיים באתר, ואז יש לך שתי אפשרויות, או שהם נשארים וקונים את זה מהחנות, או שהם חוזרים לאמזון, לרוב זה בגלל הכמות של הטראפיק שיש באמזון. אני אגיד משהו ככה, מדברים פה בסוף עם סלרים ישראלים, מי שאין לו חברה אמריקאית ולא סולק נגיד עם סטרייפ היום, אוקיי, אין לו מה להתעקש בכלל למכור בשופיפיי, זאת אומרת במסלול העסקאות הרגיל, בעסקת אשראי רגילה או בפייפל, אם אתה עובד ויש חברה אמריקאית VAN ויש לך זה ואתה יכול לסלוק בסטרייפ, נפתחות לך המון אפשרויות, גם לעשות אמזון פיי, גם אפל פיי, גם דרך האנדרואיד שזה פחות נפות, אבל שם יעשו עסקאות, אוקיי? אבל זה בסדר להעביר את הלקוחות בצנרת, להעביר את זה גם לאמזון. אבל כאילו איפה שאתה יכול לדבר על עצמך באגרסיביות, פיט. אז אם אני לוקח את זה רגע משם, בעצם אני תראה, יש מקומות שאנחנו חלוקים בהם, אני אישית אוהב שאם יש לך איזשהו סוג של, נקרא לזה עיצוב, שהשתמשת בו עכשיו במיוחד לבלק פריידי, ואפשר לעשות את זה, בחנות שלך יש לך אפשרות לשליטה גם באימג'ים ובדברים,
אם הלקוחות שלך יפגשו את העיצוב, וזה ברמה של טקטיקה, לא אסטרטגיה, ולכן לירדן ככה עם הידיים והרגליים, אם הם יפגשו עיצוב דומה, הם יעשו את ההקשר, שם באמת אתה יכול להעביר את כל המסרים, כמו שהרגע אמרת, ואז או שהם יחזרו או שהם לא יחזרו, זה עניין של תמחור, דיברתם קודם על עניינים של תמחור, ואני רואה כאן שאנשים שואלים להיזהר, באתר של השופיפיי, לא משנה, אני אומר שופיפיי, מתכוון לכל אתרי הקומרס, בסדר? זה, אני פשוט רגיל לזה, כי אנחנו מאוד אוהבים את שופיפיי. אוהבים גם את וויקס ואת וורדפרס, ואת כל השאר, אנחנו בעדכם. אחרי שגמרנו לעשות דיסקליימר, אם מורידים שם המחירים, להוריד את זה בחוכמה. איפה, בשופיפיי? נניח, בשופיפיי, אם אתה מוריד את המחירים יותר נמוך מאמזון, אמזון... לא, אמזון תמיד היא מה שנקרא הנמוך מבין כולם. נכון, ולכן, אם אתה בכל זאת רוצה להשאיר אותם בשופיפיי, הנה עוד נגט, את זוכר, דיברנו על זה, אתה רוצה להשאיר אותם בשופיפיי, ושם הרווח שלנו גדול יותר לעומת אמזון, גם אם אנחנו עושים פולפילמנט עם אמזון. זה לא נכון בהכרח, סליחה. אוקיי, נתווכח על זה עוד שנייה. מה שאפשר לעשות זה לעשות את זה ברמה של קופון, או הנחה, או כל דבר כזה, בקומרס. עכשיו תגיד. אוי, אז רק כדי לדייק את הדברים שאתה אומר, אתה צודק שמבחינת מה שנקרא הרווחיות על עלות הייצור היא גבוהה יותר בשופיפיי, כי אתה רשאי לקבוע את המחיר כפי שהוא נראה לך. יש פה עלויות מדיה, זאת אומרת, אתה אחראי על הטראפיק של עצמך, זה לא כמו אמזון שהוא, זה מחולל עבורך, ואתה יכול לעבוד בתקציבים יחסית קטנים, ואם אתה עובד בקטגוריה מספיק טובה, אז הטראפיק מגיע אליך. אז בשופיפיי העבודה היא, מבחינת העלויות היא פי 2, אבל יש לזה רווח במקומות אחרים, הרווח הזה הוא דאטאבייס, שזה באמת הדבר הכי הכי נכון, זאת אומרת, הכי נכון לאסוף דרך או חנות או דפי נחיתה. יגאל, גם אתה בעניינים האלה, אז תתן את המילה שלך על זה. אני דווקא כבר הייתי במעבר לנושא הבא, אני יודע להיזהר מדבר אחד, בסופו של דבר, זה הדבר שקרה לי הכי הרבה פעמים. אני לא יודע אם זה קורה תוך יום, אם הסריקה היא מיידית, ואם אמזון עולים את זה באופן רגעי. אבל ברגע שאמזון קולטת שאתה מוכר את אותו מוצר, אותו מוצר בדיוק, שוב, זו סריקה מאוד מאוד קלה, אני מניח שזה נעשה על ידי סריקה של תמונה ראשית, או אפילו על ידי סריקה של UPC, או כל מיני מזהים כאלה ואחרים, היא פשוט מוציאה אותך מהבייבוקס, ואז לוקח ימים לחזור לבייבוקס, על ידי תמחור נכון ומחירות. אני לא יודע מה קורה עם הנושא הזה היום, ואם זה מתנהל באותה צורה כרגע, אבל אני פשוט רוצה לקחת את הסיכון הזה, אני פשוט לא לוקח את הסיכון הזה יותר. מסכים. אז לפני שאנחנו כבר שעה ורבע, ואני, אתה יודע, בלייבים אני אוהב ככה להחליף נושאים ולתת כמה שיותר לגעת בכמה שיותר נושאים בכמה שפחות זמן, יש פה שאלה שכמובן מבחינתי הכי רלוונטית והכי נכונה בכל מה שקשור לבלק פריידי, מה האסטרטגיית תמחור? אורן סלי שואל, מה עושים עם התמחור? מה אתם מורידים? מ-30 דולר ל-20 דולר, מ-100 ל-50, או מורידים בקופון של 5%? מה האסטרטגיה שלכם? וזה דווקא ניר, נראה לי שהעולם שלך, אתה המוחים שלך בעולם. אני שמעתי את השם של אורן, וכל מה שאני חושב עליו זה נופים מדהימים מצ'כיה, אני לא יודע מה אני אדבר לך. אני דווקא שאני שומע את השם של אורן, אני חושב על בירה נפלאה. אורן מנצח אותנו, איך שאנחנו לא הופכים את זה. ולשאלה עצמה, אין תשובה אחת. אני כן מכיר קצת את המוצרים שלו, אבל אני אענה תשובה כללית. אני חושב שצריך לעשות, אני מניח שהידע שצברת במהלך השנה, הוא זה שידע לכוון אותך למה הדרך הנכונה. אם אתה יכול לעשות טעויות, בוודאי שאתה יכול לעשות טעויות. יש איזה משפט, אני לא אוהב אותו כל כך שאומרים, אז אני אגיד אותו גם, זה שאנשים מגיעים בחגים עם מכוונות לקנות. אני חושב שיש בו משהו נכון, אבל הוא עלול לגרום לנו להיות תהי חוצים, וזה הדבר שאני לא אוהב שם. זה שהם באים למכוונות לקנות זה נכון, זה שהמתחרים שלנו באים למכוונות למכור, זה מה שאנחנו צריכים לשים לב אליו. אם אחד הדברים ש
סקרנו, וגם ירדנית דיברה עליו, אם נגנוב עוד שתי שניות על הנושא הזה של הברנדינג, זה בדיוק בדבר הזה. אתם צריכים לזכור שיש, אני לא יודע להגיד כמה, אבל יש איזה, בטח 5-6 מקומות, בתוך הליסטינג, ובתוך המסביב, ועכשיו הווידאו, איך קוראים לדבר הזה שמסתובב שמה, אמזון, בכל מקום שאתה לא תהיה, כולל בחנות שלך, כולל במוצר בחנות שלך, כולל בכל דבר אפשרי, אמזון ישימו לך את המתחרים שלך, אתה לעולם לא תצעד לבד. ולכן, ובוא נניח שהמתחרים שלך הם לא פחות חכמים ממך. זה תמיד הנחה טובה. ולכן, התשובה היא לפי התחרות, לפי מה שהם עושים, ולפי זה שאתה תהיה אצלהם גם. אבל יש לי שאלה. אם אני רוצה לגעת רגע בתחת שאלות קטנה, כשאתה עושה מרחוק קופון, ואחרי זה אתה עושה מודעות שמופיעות מתחת הדיספלי, כשעושה את המודעות של הדיספלי, הטאג של הקופון מופיע למעלה בטאג כתום. זה נורא נורא חזק. זה אומנם טקטי ולא אסטרטגי ולא כל מה שאנחנו אוהבים, אבל אלה בדיוק הדברים. וירדן נגע בזה, וגם מאיה דיברה על זה, ברגע שאתה משתמש בכלים שיש לך של הברנד אנליטיקס, בום, אתה יודע מי המתחרה שלך, לאיפה בורחים לך הלקוחות, סבבה, הם ברחו, מעולה, בוא נמצא אותם שמה, ואז נראה להם את הקופון הזה של ההנחה. בוא נלחם עליהם, גם הם בורחו ממך. בוא ניקח את אלה שמתחרים בך, שהם הגדולים בקטגוריה, ונזנב בהם. שמה המקומות שבהם היעילות שלנו כסלרים. אז אני אשאל כזאת שאלה תמימה. הרי בסופו של דבר, לקוח שקונה בבלק פריידי, הוא לא יודע מה היה המחיר של המוצר שלי אתמול, או לפני שבוע, או לפני שנה. אין לו פרייס טראקר, הוא לא מסתמש בהליום ולא בקיפה. איך אני גורם לו לתחושה שהוא באמת עכשיו הולך לקבל את המחיר הכי טוב שיש? האם זה נטו ביחס למחירים של המתחרים? האם זה בהקפצת המחיר ויצירת קופון מאוד מאוד שמן, ככה איזושהי מניפולציה כזאת נקרא לזה של תמחור? מה, יש לכם איזה שהם נגטים דווקא באזור הזה? איך אני פסיכולוגית? אני רק אגיד, שאלה יפהפייה. ממש, ממש שאלה טובה. אני באמת לא, זאת שאלה באמת היא מעניינת, ועכשיו אם היית נותן לי את זה כבריף, תפתרי לי את הנושא הזה, אז מן הסתם הייתי הולכת כאן באמת לרמה הגרפית. אני, שוב, כשאני אומרת ברמה הגרפית, אני לא מדברת על התמונות בסדר של המוצר, בטח לא על התמונה הראשית, אבל אני ללא ספק מדברת על ה-A+. אוקיי, של לנסות לבטא את מה עשינו בשבילכם כדי להגיע עד הנה ולספק לכם את הטוב ביותר. זה יכול להיות משהו שהוספנו למוצר ולדבר עליו בהרחבה, להגיד אם אנחנו, אני רגע אשים סוגריים, באמזון הכניסו המון אלמנטים מהעולם שבחוץ, אוקיי? יש אפשרות מה שנקרא לייצר פה ברנד סטורי מאוד מאוד יפה ב-A+. אז אם תוסיפו באנר של אנחנו במשפחת, שם המותג, חוגגים קריסמס מדי שנה עם המשפחות שלנו והאהובים שלנו, ועכשיו גם אתם חלק מזה, תתתה, להוסיף את זה, זה נותן איזושהי אווירה, זה נותן איזושהי משהו שהוא מאוד מאוד מייצר טראסט. לדבר בסופרלטיבים, בצורה חגיגית כזאת, להעצים את החוויה. בדיוק, שוב, אני רק אסייג ואגיד, זה לא מתאים לכולם, בסדר? זה לא מתאים לכל מוצר, זה מאוד מאוד, אני פשוט מכירה גם חלק מהאנשים שמקשיבים לנו עכשיו, שיש להם מוצרים שונים ומשונים, אז אני אדגיש, זה לא מתאים לכולם, מי שמעניין אותו שישאל אותי. אבל באמת, זאת אומרת, תנו לזה ביטוי. זה מאוד מאוד חשוב, כי אנשים מסתכלים על זה, אני רוצה להרחיק אנשים ממצב שהם עכשיו בוחרים מהמתחרים שלי, כי הפלואו באמזון הולך, שמישהו נכנס לדף מותר, הוא בדרך כלל לא יוצא ממנו, הוא עובר דרך דף המותר הזה, לדף מוצר אחר, הוא לא חוזר למעלה ועושה חיפוש ברוב הפעמים, אוקיי? אז כאילו, אז אל תיתנו לו להגיע למצב שהוא בכלל מעיף מבט במתחרים שלכם, שהוא לא משווה לא את המחיר, ומה שכרגע מדבר לאותו בן אדם, זה הרגע שאתם הצלחתם להוציא. הבאתי עוד פאנליסט, אתה שמת לב שגם פה מתחבב פאנליסט?
אני יודע, אמרתי מה קרה. הוא היה שם כל הזמן, ראינו אותו. הקטע המצחיק זה שהוא מתחבא, מי שמכיר אותי יודע שהוא מתחבא בכל השיחות. זאת גם השיחות הכי רציניות וזה, בסוף יושב לי איזה כלב או באזור או עליי. אתה יודע מה מצחיק? שאתה לפעמים מחפש עובד או חברה שמנהלת אמזון בצורה מקצועית, ומסתתר לך אחד מתחת לרגליים. ספק כל כך הרבה ידע ממך וממאיה, זה תקשיב, זה אבולוציה, זה הטופ של הטופ. לגמרי. ספק כל כך הרבה ידע, אבל אם מישהו עובר ברחוב ונובח את הידע הזה, חזק מאוד. ירדן, איפה קימי? האמת שרציתי לבוא להביא אותה, אבל היא נראית לי, היא כל כך ישנה. טוב, חברים, 10:20, אנחנו נהיה בלייב הזה עוד כמה דקות, אבל אנחנו כבר מתחילים להגיע לחלק ככה, לקראת סיום. אגב, עד עכשיו הקונספט הזה נורא נורא כיף לי, אני חייב להגיד לכם. זה פעם ראשונה שאנחנו עושים משהו כזה בשנתיים פלוס שאנחנו פה, וזה נורא נחמד, אני גם לומד, אני גם מרגיש שאני באיזשהו מפגש עם הקולגות שלי, משהו שלא עשינו כבר תקופה של... הרבה זמן. אז, אני טוב. לגמרי לומדת, אני חייבת לומר לכם. אני כן. מעולם אחר לגמרי. אז מצוין. זה, לפחות טועלנו כבר לבן אדם אחד, אז עשינו את שלנו. צופים יקרים, אולי זה רגע, יגאל, אתה מרשה לי לגנוב, אולי זה רגע להגיד, בוא נספר, אפילו אתה תספר את זה, יש לנו בעצם, בקבוצה הזאת שהיא מנוהלת על ידי חנית, יש לנו בגדול, קצת, מתנהל קצת כמו באוניברסיטה, שיש לכם את החלק של ההרצאה, שבה המרצה, ובה יש לנו את יגאל, בימי שלישי, ולפעמים זה שני, ואנחנו מגיעים כל מיני דמויות מכל מיני מקומות בעולם, ולפעמים גם מהארץ, ואנחנו נותנים הרבה מאוד רספקט, ויגאל עושה עבודה באמת מדהימה, שזה כפיים, כמו שאמרה מישהו, ויש לנו את רות ולורן שם במפגן אהבה, שמושך פשוט את כל הצורה. לא, בדיוק, אני תמיד לא מסתכל, ויש את החלק שהוא נקרא לו המעשי, תרגול, בסדר, תרגול, מעשיח שתקראו לזה, שזה חדר של יום חמישי, אנחנו קוראים לו חדר, למרות שהוא מזמן לא חדר, אבל לא מעט שמה, זה התחיל מזה שאלות ותשובות, ואנחנו סיימנו, לפחות חצי מהנוכחים פה, היינו בפעילים שמה, סיימנו לא מזמן סדנת מיתוג, שאם נהיה ישרים עם עצמנו לעולם לא תסתיים, וכל זה בדיוק המקומות שבהם אנחנו מעלים את הדברים כשהם קורים ממש, אז אנחנו בעצם מקבלים בקבוצה הזאת את אני מניח גם את החדשנות מהעולם, חדשנות של המומחים, וגם את נקרא לזה הניסיון המעשי או הפתרון לבעיות. זהו, גמרתי את ה... מדהים. אז כן, באמת קורה פה משהו מאוד מעניין. אגב, מאז הצטרפותכם, ניר ומאיה, באמת הבאתם לפה איזושהי רוח חדשה וניחוח חדש של, של למידה, של ידע, ואני בטוח שככה זה יהיה גם של אנשים. ספציפית זה פונפון. זה פונפון. וחנית, את יודעת, זה מצחיק, יש לך כל כך הרבה ידע, אבל אתה אפילו לא מקבל את זכות הדיבור. יש לך משהו להוסיף לקראת הבלק פריידי הזה, את יודעת מה, לא בתור מומחית אמזון, בתור מומחית ואלופה בכתיבה ברשתות חברתיות. את יודעת מה? ולא, ודבר נוסף, ובתור אלופה בקניות. בתור אלופה בקניות. בתור אלופה בקניות אני יכולה להגיד שהשופינג האל היה נורא מאכזב. וואו, לגמרי. לא, היה כלום, ממש אבל, זה היה ממש נורא. זה היה פשוט בדיחה. יש לכם תשובה מקצועית בשבילי, בשביל בחור תמים, למה להזזל בישראל המבצעים הם אף פעם לא מבצעים? אז אני חושבת... כי זה שוק קטן מדי. זה פשוט היה מעצבן, וחשבתי על זה כשדיברת איך אנחנו נגרום ללקוחות שלנו להבין שהמבצע שלהם באמת מבצע טוב. וצריך לזכור שגם הלקוחות שלנו כאילו פעם, כשרק התחלתי בעולם האינטרנט לפני אילו שנים, אז כל הזמן אמרנו, לקוחות, הם לא כל כך מבינים, הם עוד לא, הם לא כל כך מתוחכמים, כל מה שנפיל עליהם, כל באנר מהבהב שנזרוק לכיוונם, הם ילחצו עליו. והיום זה לא ככה, לקוחות הם כבר חכמים, הם צרכנים נבונים, והם יודעים לעשות מחקר שוק. ומה שקרה בשופינג IL זה פשוט הוכיח את זה שה...
חברות עוד לא הפנימו את זה. החברות הישראליות הפנימו את זה. ואת זה אסור לנו לשכוח כשאנחנו עושים את המבצעים שלנו, שלא להעלות מחירים בשביל להוריד אותם, לא לתת, לא יודעת, כל מיני... במשפט אחד, אל תזלזלו באינטליגנציה של הבן אדם. הלקוחות שלנו מחכים לקנות מאיתנו את המוצרים שהם רגילים ואוהבים, בהנחה. וזה פשוט מה שהיה בשופינג היה לשבוע שעבר, זה היה פשוט לעג לרש, כאילו. כן, זה מצחיק, אני זוכר. מה שמעניין, אבל מה שמאוד מעניין לראות זה, אם שנה הבאה נגיד, הם ילמדו והם יתקנו את זה, כי בעצם היה משהו השנה. אז אני... הזיזה המון תנועה על האונליין, והם אמורים להבין את זה. אני לא חושבת שחברות ישראליות... לא כולם, לא כולם, אני חושב שה... אני לא רוצה לדבר בשם אחרים, אבל יש לי כמה דוגמאות לחברות שכן עשו עבודה נכונה, כולל שיחות, אפילו איתנו, רגע לפני, באמת, זה לא, כן עשו את זה. היה איזשהו טיפול באיזשהו משברון שהיה בחיי שבוע לפני, ועשו שם עבודה מדהימה, עם למידה במהירות מטורפת. שוב, אני לא רוצה, זה שלהם, אני לא יכול לדבר על זה, אבל כן, יש חברות ישראליות שיודעות לעבוד ולתקן מיידית דברים. אם הם שומעים... או שפשוט, כמו שרות ולורן אומרות, השוק קטן מדי, ואין פה אופציה בכלל לייצר תחרות בריאה במחירים זולים. זה נכון. תקשיבו, אני חייבת רגע להגיד משהו, כמי שליוותה כמה וכמה מותגים ישראלים בשופינג אייל. זה שוק קטן, אוקיי? תחרות גבוהה. במיוחד, תראו, כל הזמן, אני לא יודעת אם אתם קראתם את המאמרים הזה, שוקלים לבטל את הבלק פריידיי, שוקלים לבטל את הזה, ולא סתם, זאת אומרת, יש אינפלציה מסוימת. ברגע שיש לך המון תחרות, המחירים עולים, והציפייה ממך היא שאתה תוריד מחירים, הדבר הזה הופך להיות הפסדי. במיוחד בעת הזאת, ואנחנו מדברים פה כרגע על, בעיניים של העסקים, לא בעיניים של הצרכנים, הדבר הזה הופך להיות תיק, הדבר הזה הופך להיות דבר שהוא במיוחד בעת הזאת של הקורונה, הוא בעייתי. עכשיו, נושא של הרכישת אונליין, עם הסייב, לא נורא, השופינג אייל ועם הזה, הוא גם ככה לא זה, כי גם ככה החנויות בחוץ סגורות וקונים רק אונליין. אז דווקא זה יתר הרבה מאוד הזדמנויות, זאת אומרת, יתר הרבה מאוד הזדמנויות גם לעסקים קטנים. שופינג אייל, הצוות של שופינג אייל, אני לא עלה בזה, אבל יצר, ניצל דווקא את השופינג האל הזה כדי לייצר משבצת מאוד מאוד חזקה לעסקים קטנים. והם כן הצליחו להפיק תועלת מהיום הזה, אוקיי, היו לזה גם לא מעט קמפיינים וגם בטלוויזיה, אבל העסקים הגדולים לא כך יודעים לאכול את הדבר הזה, זאת אומרת, זה לא, זה כאילו, כי מותגים שנגיד רגילים לעשות פיקים לפני פסח, תמיד יעשו את זה לפני פסח, הם לא צריכים את השופינג האל, נגיד כל הדייסונים למיניהם. הם עושים את זה גם ככה, הם לא צריכים את זה. אז זה הכל, גם בארצות, כאילו, תסתכלו מה קורה בבלק פריידי, בכל העולם, זאת אומרת, המחירים האמירים, זה נורא נורא קשה להיות מפרסם בימים האלה, וגם להיות איש עסקים. צריך פה, יש פה מתח מאוד מאוד עדין. ויש גם את היוצא דופן, באמת, אני, אם היה לי את היכולת, הייתי שולח אס-אמס ומבקש רשות להגיד את השם, אני אומר לך, חברה ענקית, שעשתה עבודה באמת, אבל בוא נשאל אותך שאלה אחרת, אנחנו מדברים על פאשן. יפה לך שאת חושפת, אבל לא רק, כן אבל כן אבל לא. זהו, אבל נגיד יש תחומים שמאוד מזוהים עם התחום של הבלק פריידי והשופינג האלה, מאוד מזוהים. זה בקטגוריה הזאת, אוקיי? זאת אומרת, כי הם תמיד ייהנו מהפיק הזה. נכון, אבל הם ידעו לעשות את זה נכון. הם ידעו לבוא ולהגיד, לנו היה ספציפית איזושהי דוגמה, לא נזכיר בדיוק ספציפית, אלא אם כן, מה תרצה, על משהו שאנחנו חיכינו, לא בדיוק פשן, אבל... טקסטיל. בעולם הטקסטיל, וראינו את הרמאות קורית בשלושה שלבים. והדבר האחרון שעשינו זה פשוט להגיד תודה רבה, לא תודה, והזמנו את זה מחול. אבל זה דיון שהוא לא להרגע. זהו, אני לא רוצה לקטוע אתכם, זה דיון מעניין, אבל אני... לא עם כל התינוקות.
אני רוצה להיות ממוקד יותר במה שקורה, ויש עוד נושא אחד ששכחתי לגעת בו, ואני מאוד רוצה לשמוע מה שיש לכם להגיד, נושא הלוגיסטיקה, ברבעון הרביעי. אנחנו מתחילים עכשיו את הרפת של מחירות, אני מניח שאצל כולם, או אצל הרבה אנשים, השתפרו הלימיטים, אצל הרבה יש סחורה שמחכה להם במחסן צד ג' בארצות הברית. אני חושב שאנחנו צריכים לגעת פה קצת באסטרטגיה, וקצת התנהלות נכונה מבחינה לוגיסטית ברבעון הזה. מי רוצה לדבר על זה? בוא נתחיל מהדבר הראשון. קודם כל, מי שמחזיק סחורה במחסן ביניים, מחסן חיצוני, אני חושב שמומלץ מאוד, הרבה מאוד אנשים לא עושים את זה, לפתוח גם אופציה של מכירה ב-FBM, במקביל. אוי, אולי, יש משהו להגיד על זה. אז הנה, אתה רואה, יש לך מלא מה להגיד על זה. אני כמו קוביה שאתה הופך אותה ויש לה עוד משהו להגיד. שמועות מאוד עקשניות גם מהאנשים שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, כמו לירן, מדברות על זה שבימים של הפיק היה תיעדוף למרצ'נט פולפיל. ההיגיון מאחורי זה, זה שם הזה ניסו לבסט בין הדילים שלהם, ששם הם דוחפים כי אתה משלם הרבה מאוד כסף, ואז אותם הם רצו שהם יהיו FBA, לבין שאר המוצרים שהם לא אכפת להם שהם יהיו FBM. אז אם אין לך דיל בימים האלה, אתה יכול לעשות אסטרטגיה שהיא מבוססת על FBM במקביל, לא במקום, ולנסות ליהנות מכל העולמות. מצוין. וכמו שאנחנו גם ראינו בניסיון של החצי שנה, השנה האחרונה, בתקופות של פיקים, הרבה מאוד פעמים, האלגוריתם של אמזון, פשוט כמו שאמרת, העביר את הווסט לכיוון ה-FBM, וחשוב מאוד להיות שם. זאת אומרת, זה אחד הטיפים שאני רציתי לתת. אתה הוספת. אני גונב לכולם היום, זה לא בסדר, אני הולך לאחור. מה זה? אני גונב לכולם את האמירה, אני פשוט אלך לאחור. חס וחלילה, אתה רק נותן פה השראה. טוב, חברים, אני רואה שהצ'אט מאוד שקט, אבל כמות הצופים מאוד יציבה, אז אני לוקח מזה שני דברים, שאנחנו נוגעים כמעט בכל נושא שאנשים רוצים לגעת פה, אנחנו גם מאוד מרתקים, איך אני אגיד את זה, בצורה יעירה קצת. אבל אני בטוח שהלייב הזה מעניין בעיני רוב האנשים שצופים בו, ואני חושב שזה ההזדמנות האחרונה שלכם, צופים יקרים, לשאול אותנו שאלות אחרונות ככה, ממש שאלות של כן ולא, שאלות, לא של כן ולא, אבל שאלות שהתשובות אליהם יהיו מאוד קצרות, ולא איך אני בונה את הקמפיין שלי מאפס. אם מישהו רוצה, הוא גם מוזמן לעלות אלינו לשידור, אני אמרתי את זה, מי שבא לו, לעלות ולנהל איתנו שיח. אוקיי, אנחנו נעצור את השיח הזה ממש בעוד כמה, 15 דקות, אבל מי שרוצה להופיע איתנו על המסך, נקרא לזה לעשות איתנו סלפי וירטואלי, אתם מוזמנים לבקש מחנית. בינתיים אני אגיד מילה וחצי, על מה לא לעשות. לא לעשות פעילות, לא לחשוב שלא יפסו אתכם, לא לחשוב שאמזון ייקח להם זמן לגלות, לא להיכנס למחשב של, שלא הייתם אמורים להיכנס אליו, או לתת למישהו אחר להיכנס ולקוות שלא תחסמו עם כל מיני דברים. לא לעשות את מה שאתם יודעים לבד שאתם לא צריכים לעשות. פשוט להתנהג כרגיל, ואפילו הייתי אומר להתנהג יותר זהיר מהרגיל. ניר, אני ראיתי ממך איזשהו צילום מסך בשעות האחרונות, של ההודעה שהכי כיף בעולם לקבל מאמזון, משהו שבאמת מאמזון בדרך כלל מקבלים מיילים, פותחים אותם בידיים רועדות, מרוב שהעכבר רועד לך, אתה לא מצליח ללחוץ על המייל הנכון, ואצלך זה היה, בדקנו את הסיפור ואנחנו חוזרים בנו, אז קודם כל שפו, זה כיף וזה באמת מרגש. דבר שני, אתה רוצה קצת כמה מילים על כל מה שקורה לאחרונה? האמת שלא כל כך, דיברנו על זה פשוט עכשיו איזה שעתיים ומשהו ביום חמישי, הסיבה שהעליתי את הפוסט הזה היה כדי, אני חושב שנכון שאנשים ידעו שיש מעט מאוד מקרים של dead end, ויש תמיד איזה סוג של תקווה, וכן יש דברים שאפשר לתקן, זה אולי לוקח זמן וכדומה, אבל
פתאום התחלתי להרגיש שיש איזשהו מסביב תחושות, דיברתי זה כמעט עם כולכם, איזה תחושות מאוד קשות אצל חלק מהאנשים, ונרגשה כזאת שזה לא יסתדר, זה כן יסתדר, זה הכל מסתדר, אפשר לסדר את הדברים האלה, והיה במקום כל הקשקושים והשמות, אמרתי, הנה, רואים, זה מסודר וזה קורה, זהו, זה היום כמו שבאמזון אנחנו אומרים, ככל שיהיה לנו יותר ריוויו, יותר הוכחה חברתית, אנחנו נדחוף את המוצר יותר קדימה, אז הוכחה חברתית יותר גדולה מזה אנחנו לא יכולים לקבל, חשבונות מהגל האחרון, בעזרת ידיעך והגדה שלך, מה זה? לא ממש מהגל האחרון, זה חשבון שנחסם, אני חושב בסוף שבוע, לדעתי שישי, שבת, משהו כזה. אתה רואה, לא רצית לדבר על זה, ובסוף משכתי אותך 3-4 דקות. שברתי את הפי של הזמנים. בכל מקרה, אני רואה שאין פה שאלות, חוץ משאלה של גל רון, ששואל איך אפשר לעשות במקביל גם FBA וגם FBM, יש בעצם כמה דרכים גל, אתה יכול לעשות add another condition למוצר שלך, או שאתה פשוט יכול לעשות create a new product ולהתלבש על האסן של עצמך, באופציה של FBM, שתי הדרכים הם בעצם דרכים זהות, אז אם לא תצליח, לא תסתדר, אתה מוזמן לשאול אותנו אחרי זה. ותשמעו, אנחנו שעה וחצי, שעה 35 אחרי הלייב, זה צריך להגיע לסיומו, אני חושב שזה היה ממצא, זה היה כיף. נהניתי מכל הדמויות שאיתנו ודמויות שירדו מהשידור, שזה גלעד ויריב. קיבלתי המון אינפורמציה, ומה אני אגיד לכם עם כל הידע שלי, למדתי עוד קצת, ואני בטוח שגם אתם השכלתם אחד מהשני, ואין מה לעשות. גלעד רק ביקש, אני מתפרצת רגע, יגע. גלעד ביקש למסור שהוא מתנצל שהוא לא הצליח לחזור, פשוט האינטרנט שלו החליט שהוא בדיפרסיה היום, ואת כל הטיפים שהוא רצה לתת, הוא יעלה מחר בפוסט מסודר בקבוצה. אז הנה, יצאנו. בהזדמנות זו, אני רוצה לבקש מכל אחד מהחברים פה, שיעלה על הכתב את הטיפים שהוא העלה היום, לטובת כולם. יאללה, מעולה. מי חוות את זה? בשיעורי בית. מי שרוצה לכתוב מה שהיה כאן. יש פה הקלטה, איגל. יש פה פרוטוקול, אם מי שיודע להקליד ממש מהר, תפתחו את הלייב ותתחילו פשוט להם. בכל מקרה, הלייב הזה, בשונה מהחדר, כן מוקלט. אז כל מי שלא ראה או רוצה לראות אותו שוב, אני אעלה מחר את ההקלטה לערוץ יוטיוב שלנו. אגב, גל, יש בערוץ גם סרטון על FBM, אם אתה רוצה קצת ללמוד על איך זה ואיך זה עובד ומה צריך לעשות ומה עדיף ומה לא. תפנה אליי, זה ממש פשוט. טוב, אז בואו נראה, אנחנו מקבלים פה עוד תגובות, תודה רבה, תודה רבה, היה מצוין. לומדים משהו חדש, ממש כיף לי לקרוא את התגובות האלה. יש לי שאלה לירדן. חנית מספר אחת, את מבינה מה כותב רוי דמתי? אנחנו יושבים פה, נותנים אינפורמנטים, מנחים, איך הוא משכון. סליחה, אם אתם כל זה לא היה קוראים, אני לא הייתי פה, אני הדבק, סליחה. אני פורש מהמקצוע, זהו. מי רוצה להנחות לייב? את הקולט שאנחנו הבאנו כלבים, ועדיין אנחנו לא מצליחים להיות מספיק טובים. כלום, אני צריך להביא כנראה איזה כלב אחר, איזה גולדן או משהו שממוסס לבבות כזה, איזה כלבלב. טוב, שאלה לירדן, אוי, שאלה לירדן. ירדן, יש לנו פה שאלה אלייך, יש לרותם מחולה שלמה במחסן חיצוני. בינתיים מקושרת לסלר סנטרל ונמכרת ב-FBM. הוא מעוניין לפתוח אתר בשופיפיי. רגע, אני מעוניין לפתוח אתר ולמכור דרכו. למה שישתמש בשופיפיי ולא בוויקס, אני מניח שהוא התכוון, או בוורדפרס? הרי שופיפיי לוקחים אחוז מהמחירות. כולם לוקחים אחוז מהמחירות, אבל בואי תעני על זה. אני אענה בקצרה. אני חייבת להגיד שוויקס אני באופן אישי לא אוהבת, יש אנשים שאוהבים, אבל אני לא אוהבת. אוקיי, אבל אני רוצה להגיד משהו לגבי אתרים. בסוף היום זה עניין של ציב, מי בונה ומי מנהל את זה, אוקיי, וכמה זמן זה לוקח. שופיפיי זה DIY של אתרים, אוקיי? אפשר לקנות אתרים ולעשות אתר שיעבוד פיקס, בלי בגים, בלי בוג'רס, להתחבר כמו שצריך עם כל מיני אלמנטים למחסן, אם אתה עובד עם מחסן שיש לו אפליקציה לשופיפיי, אז מעולה, לברר את זה איתם, ואז זה מתחבר לנושא המשלוחים, זה הרבה יותר נוח. כן, הם לוקחים 2% מהעסקה, זה עדיין לא מה שאמזון לוקחים. אם אתה עכשיו הולך למקום של פיתוח מותג ופיתוח תוכן מותג, ומקומות שנורא נורא חשוב לך להיות מונדקס בגוגל מאוד מהר, ולהגיע לזה, זה הייתי משקיעה
קצת יותר אנרגיה ויותר זמן ולוקחת ספק טוב, לא לעשות את זה לבד, ובונה משהו בוורדפרס. אבל שופיפיי מדביקה את הקצב, בסדר? שופיפיי מהירה, אני יכולה להגיד שאני באופן אישי פחות, פשוט מתוך הרגל, פחות אוהבת את שופיפיי, אבל יוצא לא מעט לעבוד איתה, במיוחד בגלל הנושא הזה, שזה קל מאוד להתנהל בזה. רגע, יש לי שאלה, ירדן. זאת אסטרטגיה שיווקית ומסחרית שאת בונה ללקוחות? כן. אז אני חושב שזה רעיון טוב מאוד, שרותם יפנה אלייך אחרי הלייב, אני מניח לא היום, אלא מחר, אנחנו כבר בשעות של עייפות, אבל לדעתי אין דבר שאת יותר מתאימה לו, מאשר לפתח זירות נוספות ושווקים חדשים מחוץ לאמזון, אלא בכלל, זאת אומרת... יש לי מבצע בלק פריידי, יגאל. בדרך כלל, אני לוקחת את מה... רגע, אני קונה. בדרך כלל $13,000, ורק היום, ירדן. כן, לגמרי. 79% הנחה. תעשי קופון, ואל תתני את זה לפני בלק פריידי. לא, בסדר, מנדי אני אפילו מעלה. אוקיי, כלא, הוא קומרס לא. אוקיי, אבל הוא קומרס, שימו להם, זה רק קופה. הנה, נתתי לכם קופון. תכתבו ירדן בגוגל פשוט, ויש קופון. כוכבית 1-1 סימן של דולר. איגל, אתה אמרת שאנחנו נהיה היום נורא רציניים, אתה עכשיו עשית קרטון. חביבי, 3 כוסות של גלן לא הולך ברגל, זהו, השתחרר לי הרציני. חברים, היה לי כיף, שיהיה לילה טוב, אתם תישארו קצת, נעשה דרינק ביחד אחרי זה, אבל אנחנו יורדים מהשידור, אמזון נונסטופ, תודה רבה וחנית. אנחנו נרומז להם, שבוע הבא, לייב מטורף, אש, כאילו, משהו מטורף. משהו מהאלה שמחכים פעם ברבעון, נכון? יאללה. חזקי אותי. חד משמעי, חד משמעי. יאללה, ביי חבר'ה, לילה טוב. לילה טוב.